מבחינתי, אני כרגע שכיר בחברה של עצמי שעושה 9,000 שקל. עכשיו בוא נשאל איזה סגנון חיים אני יכול לחיות. והאם אני יכול להרשות לעצמי להזמין את הבת זוג שלי כל פעם למסעדה. טוב, אופק לוגסי, נעים להכיר, אמרת נכון? אמרת נכון. בוא תכיר לקהל פה, מי אתה, מה אתה? טוב, נעים מאוד, אופק לוגסי, בעלים של חברה לתכנון וניהול פיננסי לבעלי עסקים, עוזרים להם להבין איפה הכסף, לשפר רווחיות, ובסופו של דבר גם להשיג את דרגת החופש הרצויה מהעסק, שבסוף בשביל זה הקמנו את העסק, אף אחד לא מקים עסק היום בשביל הכיף, אנשים רוצים בסוף ליהנות מהפירות, להביא מספיק כסף הביתה, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים. למה אתה חושב שהרבה בעלי עסקים לא מצליחים ליהנות מהפירות? לאן רוב הכסף נעלם לדעתך? בוא נתחיל מזה שמעולם לא לימדו אותנו להתנהל עם כסף. באף מקום, לא בבית ספר, לא בצבא, לא באף מקום אחר. אנשים לא יודעים לעבוד עם כסף נקודה. ברגע שבן אדם, בחור צעיר בעיקר, או לא משנה באיזה גיל, מקים עסק פעם ראשונה ופתאום מתחיל לראות כסף, אולי יותר ממה שהוא רגיל אליו, יותר מהמשכורת הרגילה של 6,000-7,000 שקל, הוא פתאום מתבלבל. אפשר להגביל את זה לשחייה בלוטו. אתה בטח מכיר את הדימוי, כולם מכירים את הדימוי, של פתאום בן אדם שזוכה בלוטו ומאבד את הכסף מהר מאוד. אותו הדבר בעסק. ברגע שאין יכולת, אין כלים לבן אדם לעבוד עם כסף, להתנהל עם כסף, הוא פשוט לא מצליח ליהנות מהפירות של העסק, הוא לא רואה את הכסף, הכל אצלו בלגן, אין תשתית טובה. ובגלל זה גם עסקים היום צומחים לאט מאוד חלקם, כי הם לא מבינים בכספים, כי הם לא מבינים איך למנף, איך לעשות את הדברים בצורה נכונה. אנחנו ניגע בזה פה היום, אני מאמין. ולמה דווקא לתחום הזה נכנסת? מבין כל התחומים. דווקא ניהול פיננסי? דווקא ניהול פיננסי, כן. דווקא ניהול פיננסי? דווקא ניהול פיננסי. אני יכול להמציא סיפור עצוב, אבל אני לא אמציא סיפור עצוב, כי אין לי אחד כזה. ברמת העיקרון, אני גדלתי באפולה. גדלתי באפולה, איפשהו בגיל 16, הבנתי שהסביבה שלי דפוקה, חברים שלי דפוקים, כולם דפוקים. היום אני לא בקשר עם אף אחד מהם, אגב, התנתקתי מכל הסביבה הקודמת, כן. שומע את זה הרבה. כן, אני חושב שהיום אין לך ברירה, אם אתה תהיה בסביבה שהיא רעילה, שהיא לא נכונה לך, היא לא מקדמת, אתה לא תוכל להתקדם. זה קשה. אז אתה גם חושב שסביבה מאוד משפיעה, וזה מה שמקדם אותך, או מה שעוצר אותך משמעית. אפילו. כן, אם אתה רוצה לעוף עם הנשרים, אתה מכיר את המשפט? אם אתה רוצה לעוף עם הנשרים, תעזוב את התרנגולות, או לא זוכר איך זה בדיוק הולך, אבל לא משנה. השורה התחתונה היא שאם אתה תהיה עם סביבה שלא מקדמת ולוקחת אותך אחורה, עיקר המאבק שלך, עיקר העיסוק, יהיה בלצאת מהסביבה, יהיה בלהתעלות על הסביבה, ולא בדווקא להגיע ליעדים שהם יותר, נקרא לזה, קיצוניים, יותר גבוהים ממה שאולי דמיינת לפני, כשהיית עם אותה סביבה. אז בסופו של דבר, הסביבה היא גורם מאוד משפיע, ובגיל 16 איפשהו הבנתי שזה לא שם. בגיל 16? כן, גיל 16 הבנתי, אחרי שיח בבית, שוב, אין פה איזה סיפור עצוב, אבל שמעתי הרבה פעמים את המילה לא, בגלל דברים שקשורים בכסף. ואני אמרתי, טוב, אני רוצה לאפשר לעצמי, לאפשר למשפחה שלי, לאפשר לאנשים שסובבים אותי, את אותו חופש, שכסף לא ימנע ממני לבצע איזושהי פעולה, איזושהי מהלך, להביא משהו לילדים שלי. אני כן אגיד להם לא, כאקט חינוכי, אם לא מגיע להם, אבל לא כי אני יודע שאני לא יכול לספק להם את מה שהם רוצים. נכון. אז איפשהו שם אמרתי, טוב, בוא נבין איך יוצאים מהמרוץ המסריח הזה, והוא באמת מרוץ מסריח של בוא נרדוף אחרי הכסף, בוא נעבוד, הייתי עובד כמלצר, הייתי עושה שעות נוספות, לומד, הייתי תלמיד טוב אגב. הרבה יזמים, יש להם סיפורים שלהם, לא לומדו בבית ספר, לי בגרות, יש לי בגרות, עשיתי 5 יחידות, למדתי טוב. למה? כי אני הייתי רגיל תמיד להצטיין במה שאני טוב בו. אז גם הצטיינתי ובמקביל גם אמרתי, טוב, איך עושים כסף? אז בהתחלה עבדתי שחור, מלצר, הייתי פיקולו באיזה מסעדה. פיקולו, מה זה פיקולו? פיקולו, כן, אתה עובד במטבח, אחי, כל היום שוטף כלים, מכניס אותם למדיח, אחי, כמו... לא משנה כמו מה, בסדר? זה נקרא עבודה... פיקולו? כן, כן, אחי, עבודה זבל, אתה כל היום מתעסק בכלים ובלנקות. בקיצור, אחר העבודה, אני אמרתי, טוב, איך אני יוצא מהמעגל הזה, איך אני נמלט ממנו? אז התחלתי לחקור, קראתי ספרים, אבא עשיר אבא עני, כולם מכירים, כולם יודעים. הסוד, חשוב והתעשר, אלה הספרים הראשונים ככה שנחשפתי אליהם פעם ראשונה. ואז וואו, שם זה התחיל. כאילו שם אמרתי, איך לא ידעתי את זה עד היום? ואני בן אדם כאילו מאוד מתפתח, זאת אומרת, אם היית נותן לי את הספר הזה בגיל 14, כנראה שהייתי קורא אותו וכבר שם הייתי משנה. כאילו, כל כך שמחתי שזה קרה בגיל 16, אבל קצת התבאסתי שזה לא קרה לפני. וואי, אני בדיוק ההפך ממך, האמת. אני תמיד זלזלתי בספרים, ואז בשנה האחרונה באמת התחלתי, בשנתיים האחרונות אפילו, להיכנס. שמע, זה עולם אחר, אחי. זה עולם אחר, כי כל פעם אתה שומע ביוטיוב, תראה סרטונים, פודקאסטים, זה יקדם אותך. אחי, אתה חייב לקרוא ספר. חד משמעית, וזה לא רק לקרוא, זה גם ליישם, זה באמת להפיל את אותם הסימונים דרך הספר. אם הספר לא מפיל לך הסימונים, הוא לא נותן לך רגע את הפעולות הספציפיות שאתה צריך לבצע ומבצע אותם גם. בסדר? אתה יכול לקרוא עד מחר ספרים, קראתי כבר מאות ספרים, אבל אני יכול להגיד לך שאם
היה ספר, והיו כמה ספרים כאלה שלא יישמתי, אז אני כבר לא זוכר אותם. כי רק כשאתה מיישם את הספר, אתה גם זוכר מה היה בו, הוא נחקק לך חזק. נכון. זה הפעולה שמאפשרת לך את הזיכרון ארוך הדווח. נחשפתי לאותם ספרים, אמרתי, טוב, מה מכאן? כאילו, מה אני עושה? ואז התחלתי לחקור באינטרנט על כל מה שקשור במסחר בשוק ההון, שיווק דיגיטלי. בזמנו היו כל מיני מוכרי קורסים של שיווק דיגיטלי, אז היה קל למכור אותם, בהיצע היה יחסית נמוך. לא היו המון, היום זה כבר כמו זבל. אבל בזמנו אמרתי, טוב, איפה אני יכול להרוויח עוד כסף שהוא לא הכסף הזה מאותה עבודה כפיקולו, מאותו עבודה במלצרות? אז נחשפתי לעולם של השיווק הדיגיטלי, של מסחר בשוק ההון, עשיתי את הכל במקביל, במקביל לעבודה, במקביל ללימודים, במקביל להכל. יש רגע אחד שאני זוכר, שיום הולדת של אחותי, האמת, שהזמנו גם את החברים הקרובים במעגל המצומצם, ובמקרה היה פתוח לי בחדר, כשהייתי סוחר בשוק ההון, זה היה בזה גיל 18 כבר, זה היה בגיל טיפה יותר מתקדם. ועדיין הייתי בקשר עם החברים, לא מגיל 16 ניתקתי אותם, זה היה כזה הדרגתי, בעיקר בצבא הניתוק הגיע. והמחשב היה פתוח לי על כל מיני, על תוכנה של מסחר וכל מיני דברים שקשורים למסחר. וקיבלתי תגובה כזאת מהסביבה של מה אתה עושה, מה אתה חושב שתתאשר מזה. אוקיי, הנה זה מתחיל. מה אתה חושב שתתאשר מזה? וזה רגע שחקוק לי בזיכרון מאוד מאוד טוב, כאילו הוא עד היום מלווה אותי, וכל פעם גם שאני באיזה רגע, נקרא לזה רגע משבר או רגע טיפה יותר מאתגר, אני אומר רגע, לא האמינו בי, דווקא זה שהרבה אנשים לא האמינו בי, הסביבה שלי לא האמינה בי, זה מה שדוחף אותי היום. הרבה אנשים אומרים שזה לא בסדר, אני לא מסכים. כי אומרים שכאילו יש לך איזה יצר נקמה כזה, ואתה עושה את זה בשביל אחרים ולא בשביל עצמך, אז אני לא מסכים עם זה. לא, אני חושב שבסוף אתה רוצה מה שנקרא, אתה רוצה להוכיח לעצמך קודם כל, אבל יש דברים שהם הדלק, אין מה לעשות. הדלק שלי בסוף זה להוכיח לעצמי קודם כל, זה לראות שאני מאפשר לעצמי לעמוד ביעדים שלי, מאפשר למשפחה שלי לחיות בחופש שאני רוצה שהם יחיו. אני יודע בדיוק היום כמה המשכנתא הפתוחה של ההורים שלי, ואני מתכן לסגור להם אותה. יש לי יעד כלכלי מאוד ברור לסגור להם אותה. למה? כי אני רואה באיזה לופ הם חיים. לופ. הלופ הרגיל של שכירים שחיים במשכנתא וכל היום במרדף אחר לשלם את המשכנתא. נכון. וכולם מכירים, רואים מה קורה לאחרונה במדינה, ואיך המשכנתאות עולות, וכולם משלמים ביוקר. המצב פה הוא חרה, למדינה. ולמה דווקא תחום הכלכלה, ניהול פיננסי, לנהל לעסקים דברים פיננסיים? אז בסופו של דבר, שוב, נחשפתי בהתחלה לעולם הזה של הכסף, זה היה גם שיווק דיגיטלי, אז גם שיווק, גם העולם הזה של הכסף. התחברתי פשוט לכל העיסוק הזה בכסף, בעיסוק הזה באנשים. הבנתי שבסוף כסף מניע הכל. ואם אני אוכל לעזור לעצמי עם כסף, אני אוכל לעזור לכל אחד עם כסף. באיפשהו בדרך, כשהבנתי שאני מייצר יותר כסף מהסביבה שלי, שאני מבין בכסף הרבה יותר מהסביבה שלי, הבנתי את זה, אגב, שאני מתחיל לדבר עם אנשים על כסף, אין להם מושג. ולא מושג אפילו הכי קלוש, הכי קטן שיש. הדברים בסיסיים, כאילו, מה זה אינפלציה, מה זה דברים, אנשים שומעים כל היום אינפלציה, הם לא באמת מבינים מה זה. נכון. אנשים היום שומעים על השקעות, הם לא באמת מבינים מה זה. כולם חושבים השקעות, נדלן, שוק ההון. אין להם מושג על מה מדובר. אין להם מושג מה זה ניהול כלכלי נכון, תקין. אנשים יודעים שצריך לעשות, אבל הם לא עושים. אנשים יודעים שצריך ללמוד, אבל הם לא לומדים. לך עכשיו לאברהם מהמקולת בפתח תקווה, שאל אותו, שומע אברהם, תגיד לי, אתה יודע שאתה צריך היום להתנהל עם תקציבים? מה הוא יגיד לך? מה זה? או שהוא יגיד מה זה, או שהוא יגיד, כן, אני יודע, אבל תשאל אותו, האם אתה עושה את זה? האם אתה פועל עם תקציבים? הוא יגיד לא. למה לא? כי יש הבדל עצום בין לדעת לבין לעשות. היום רואים אנשים בחדשות, שמדברים על כסף, מדברים על השקעות, כל הזמן מדברים בחדשות, מי שרואה חדשות, אני לא רואה חדשות, אבל מי שרואה חדשות, במשפחה שלי היו רואים לא מעט חדשות, ורואים שמדברים על כסף והשקעות ואינפלציה, והנה הבן אדם ההוא התעשר מהשקעות נדלן, וכולם כאילו במרדף הזה של אחרי דירה, דירה, דירה. נכון. אבל בסוף בחדשות בוחרים להציג את מה שהם רוצים להציג, מציגים קייסים מאוד מאוד ספציפיים, מציגים את התמונה העבודה של בואו תקנו דירות. יש אינטרס למדינה ואינטרס בכלל, לגרום לאזרח הפשוט לרצות ללכת לקנות דירה. משכנתה, להפיל אותו למשכנתה. נכון. בסוף הבנקים שולטים היום במדינה, אין מה לעשות. הם שולטים פה, הם נהנים בעיקר מהמשכנתאות, מההלוואות של האנשים, והאינטרס הוא מאוד ברור, שאנשים ילכו לקחת כמה שיותר משכנתאות, גם אם זה הולך להקריס אותם כלכלית. נכון. מה אתה חושב על זה? מה אתה חושב על משכנתה, לקנות דירה? אני לא מאמין היום בדירה, בטח לא בדירה למגורים, וגם לא בדירה להשקעה, תלוי בשלב, תלוי בטיימינג. אם אני עכשיו מסתכל על בעל עסק, אני אגיד לו שומע, כאילו, תגיע, תגרד לפחות את ה 70-80% מהפוטנציאל של העסק שלך, אחרי זה בוא נדבר. בוא נדבר על השקעות. היום אנחנו מלווים הרבה בעלי עסקים, מלבלים שונים. יש בעלי עסקים של 20-30 אלף שקל מחזור בחודש, ועסקים של כמעט מיליון שקלים מחזור בחודש. כל אחד מהם יש לו אינטרסים שונים, כל אחד בלבל אחר. בעל עסק יותר מתקדם, יש לו כבר סיסטם עם הדברים די רצים, אז אני כן אמליץ לו לבזר את הכסף למקומות נוספים. אם זה עכשיו נדלן, אולי שוק ההון, אולי השקעות אלטרנטיביות, שזה השקעות הלוואות חברתיות, קריפטו גם נכנס תחת הכותרת הזו, השקעות מסוימות בחול. אבל הכל שאלה של טיימינג. אם את העסק מתחיל של 20-30 אלף שקל, אל תרוץ לקנות נדלן.
אל תרוץ. יש לי לקוח שהגיע אליי, אומר לי, כן, התהליך שלו הוא קצת יקר לי, לא משנה כרגע כמה בדיוק, קצת יקר לי, והוא תוך כדי מספר לי שהוא במסע לחיפוש דירה להשקעה, פה בארץ. אתה יודע איך מכרתי לו את התהליך, והוא גם קנה? פשוט אמרתי לו, אוקיי, כמה תשואה אתה מחפש לעשות מאותה דירה להשקעה? והוא אומר לי, תקשיב, אני, וואלה, 5%, אני אשמח. ואז אמרתי לו, טוב, אני מאחל לך שכל דבר שתיגע בו, יניב לך 5% תשואה. ואז אם התהליך שלי לא יניב לו 5% תשואה, פה אני נפלתי. אני, המינימום שלי זה לייצר לו 5% תשואה, אם לא 10% בהשקעה שלו בעסק. זאת אומרת, גם אם תהליך אצלי עולה 10,000 שקלים, מספיק שייצרתי לו 5%, ואני יכול לייצר את זה גם בחודש, לא בשנה, בחודש, אז ההשקעה הזאת הרבה יותר משתלמת מנדלן. אתה מסכים איתי? נכון, חד משמעית. ואנשים היום יש להם נטייה להתפזר. הם לא ממשים את הפוטנציאל מהעסק, והם בורחים מהר מאוד להשקעות נוספות, נדלן, שוק ההון, מה שהחברים והמשפחה, הסחירים שלהם, אומרים להם לעשות. וזה בדרך כלל קורה להרבה בעלי עסקים שהסביבה שלהם היא לא סביבה של בעלי עסקים. שם זה נופל. נכון. שם זה נופל. מה אתה חושב באמת על עולם הקריפטו, ועכשיו עם כל העלאות של הריביות, כל עניין הכסף, שהדולר הולך ליפול, כל השמועות האלה מסביב, איך אתה מסתדר עם זה, איך אתה מתנהל עם זה? לא מעניין אותי. בשום צורה? לא מעניין אותי. אני מאמין שמי שיודע לייצר כסף, ידע לייצר כסף בכל מצב. מי שידע לעבוד עם כסף ולהתנהל עם כסף, ידע לעבוד איתו בכל מצב. מדברים איתי על מיתון כבר, כמה שנים מדברים על מיתון פה במדינת ישראל, בתקופה האחרונה. בתקופה האחרונה, בוא, כנס עכשיו, כל מי שצופה בנו כרגע, ייכנס לפייסבוק, אינסטגרם, יגלול, בטוח הוא רואה איזשהו פוסט על מיתון. אני מאמין שזה נטו הפחדה, מטרה של הדבר הזה היא להפחיד. מיתון זה בולשיט. מיתון זה לאנשים שהם חלשים, אנשים שהם לא יודעים לייצר כסף גם בתקופת מיתון. אנשים שלא מבינים בכסף. דווקא במיתון צצות הזדמנויות, דווקא במיתון הזכרת פה נדלן. נכון. לך עכשיו לקבלנים. אתה יודע כמה קבלנים מחפשים למכור דירות, להעיף דירות, ובאיזה מחירים? עכשיו, כרגע, בזמן האחרון, חד משמעית, ברור. למה? כי אנשים פחות קונים, אנשים מפחדים. כשאנשים מפחדים, צצות הזדמנויות. אני היום נמצא במגדל משרדים, בפתח תקווה, והמגדל יוקרה. כל הפרויקט הזה, 4 משרדים, אפילו לא 50% ממנו מאוכלס. אפילו לא 50%. אפילו לא 50. יש תוכנית עד סוף השנה לאכלס 50%. איך אתה מסביר את זה? יש יצע מאוד מאוד גדול. לעומת זאת, הביקוש קטן, כי אנשים מפחדים. אבל יש פה עדיין הרבה מאוד הזדמנויות, הרבה עסקאות שאפשר להעביר. שוב, זה בנדלן. גם שוק ההון לא מעניין אותי. שוב, מי שכן משקיע בשוק ההון, אני אגב, הייתי משקיע בשוק ההון תקופה, ברגע שהחלטתי שאני רגע לוקח את כל הכסף לעסק, מפנה אותו לעסק והולך all in, אז את רובו המוחלט, העברתי לעסק. עשיתי צעד של ממש לקחת את כל הכספים שהיו לי, הוצאתי הכל. ופשוט שמתי אותם בעסק, כי הבנתי ששם התשואה היא הרבה יותר גבוהה ממה שאני יכול לייצר בכל השקעה אחרת. כי זה תלוי בך, זה בידיים שלך. נכון. כשאתה שם את זה בהשקעה, זה תלוי בשוק ומזל. זה תלוי בשוק, ואז כל מיני מנטורים יצאו אותך ויגידו לך, זה השקעה לטווח הארוך, דבר איתי בעוד 20 שנה. למי אכפת בעוד 20 שנה? מה יהיה פה בעוד 20 שנה? מי אמר שלא מחר בבוקר תיפול פה עכשיו פצצה גרעינית איראנית? יכול לקרות, אנחנו בישראל. אחי, הכל יכול לקרות. אנחנו בישראל, הרבה אנשים לא אוהבים אותנו, בלשון המעטה, לא אוהבים אותנו. מה עושים? אני מאמין בלשלוט. לשלוט בעתיד שלי, בפיננסים שלי, בכספים שלי, כי זה מה שמאפשר לי את השקט, את הוודאות, את הביטחון, את ההתקדמות. אם אני לא שולט היום במספרים שלי, של העסק שלי, של החיים שלי, אז ברור שאני לא אסתדר בתקופת מיתון, או אסתדר בתקופה שבה אנחנו במלחמה. יש פתרונות להכל, גם בזמנים קשים. אם אתה בעל עסק עם סיסטמים מאוד מאוד גדולים, איך אתה יוצר מעקב אחרי הכל, איפה הכסף זז, לאן הוא נכנס? אין מצב שאקסל זה הפתרון. אז לא, אקסל זה לא הפתרון. אני לא סובל אקסלים, הנה אני מודה, פה בשידור הזה שלנו. לא סובל אקסלים. אקסלים זה דבר שהוא תרחני, הוא דורש מאיתנו המון, להזין עכשיו מספרים בכל מיני משבצות קטנות בטבלת אקסל. רוב האנשים אגב, שמתחילים לעבוד עם אקסל, מתייאשים מהר מאוד ועוצרים. למה זה קורה? כי זה תרחני, וזה טכני. טכני לא מאפשר לך הסקת משמעויות והמלצות. טכני זה, אוקיי, להזין מספרים, אתה גם יכול לתת לעובד תאילנדי, אתם יודעים היום, שייכת לכל מיני אפליקציות, כל מיני אתרים, לזכור את השירותים של כל מיני אנשים מחול, בכלום כסף, כל מיני עודים. פייבר ודברים כאלה. כן, פייבר, לך, תזין לי עכשיו מספרים באקסל. אבל זה לא העניין. צריך להבין הבנה אמיתית בכספים. הבנה אמיתית בכספים, וגם אם יש לי אקסל, בואו נבין מה אנחנו יכולים להוציא מאותו אקסל. מה המשמעויות, מה ההמלצות שלנו לגדילה, לצמיחה. איזה מהלכים אנחנו יכולים לעשות למול המצב הכלכלי הנוכחי שלנו. האם אנחנו יכולים עכשיו למנף? האם יש לנו כסף פנוי להשקעות בעסק ב-XYZ? האם אנחנו יכולים להגדיל תקציב שיווק למול המצב הקיים? או לקחת הפעם החודש הזה יותר כסף הביתה? זה כבר משמעות יותר עמוקות.
ועבודה טכנית עם אקסל, אני לא מאמין בה. אני מאמין היום בחדשנות, בדיגיטל. אצלנו היום אנחנו עובדים במערכות שהן לגמרי אוטומטיות. בלי אקסלים, בלי הזנה ידנית, הכל אוטומטי, שאוהבים את המידע. מה זאת אומרת אוטומטי? זה כאילו עוקב אחרי הכסף, לאן הוא זז ומה הוא עושה? אנחנו רואים בעצם את הנתונים בזמן אמת, עוקבים אחרי הכספים, ממש מחוברים לחשבונות בנק של הלקוחות, ורואים בדיוק כמה כסף הולך על מה, כמה הולך על קוטג', כמה הולך על שיווק וכמה הולך על נטפליקס. רואים כל דבר ודבר. וזה מאפשר לנו שליטה ובקרה. אין שקל היום שלא עובר תחת זכוכית מגדלת שלנו. לא קיים. עכשיו, once אנחנו משתמשים בטכנולוגיה, בחדשנות, זה מאפשר לנו בעצם להפיק משמעויות והמלצות הרבה יותר מדויקות ללקוח, בלי להתעסק כל היום בלהזין באקסל. אלא באמת להתמקד בפעולות, במה עושים מכאן, מה מקדמים מכאן, איך משפרים את הרווח. איך משפרים את הרווח. הרבה בעלי עסקים שמגיעים אליי, מספרים לי על מחזורים יפים בעסק. המחזור לא מעניין. הוא לא מעניין. עסק של 500,000 שקל, סיפור אמיתי, שמגיע אליי. עסק של 200,000 שמגיע אליי. איזה עסק עדיף? של 500,000 של 200,000 שקל, על פניו? 500,000. 500,000. אבל אם העסק של 500,000 מרוויח פחות מהעסק של 200,000 שקל, רווח, מה הוא לוקח לכיס? אז איזה עסק עדיף? ה-200,000. ה-200,000. כי בסוף מה שמעניין אותנו זה הרווח. אנחנו רוצים שנייה ליהנות באמת מהפירות של העסק, לקחת את העסק עצמו, ולראות שאנחנו בקצה בקצה נשארים עם מספיק כסף. אחרי הוצאות הגלם, אחרי הוצאות התפעול, אחרי הוצאות המיסוי, הוצאות המימון, אם יש לנו הלוואות לטובת מינוף. בסוף, בסוף, בסוף אנחנו רוצים להישאר עם כסף. מה אתה חושב על הלוואות באמת? אני בעד, כשהן מתוכננות והן לדברים הנכונים, ושיש פה באמת יעדים ברורים ותוכנית מסודרת. אם עכשיו יש לך תוכנית להכפלה של העסק תוך שנה, והיא מבוססת במספרים, ואתה יכול להוכיח לי ש... בסבירות גבוהה אתה הולך לעמוד ביעד הזה, ואפשר לעשות את הדברים האלה. אנחנו לא קוסמים. אבל אם אתה עובד עם תוכנית מסודרת, ואתה מראה תוכנית לגדילה, תוכנית לצמיחה, תוכנית להתפתחות עסקית, אז למה לא? למה לא? אני מאמין שמי שהיום לוקח מימון, מי שהיום לוקח הלוואות, זה דווקא אנשים שבאמת מאמינים בעצמם ומאמינים בעסק שלהם. כי אם אתה לא מאמין בעצמך, אתה לא מאמין בעסק, אתה לא תיקח הלוואה. אני מכיר לא מעט מקרים של בעלי עסקים ש... הם יודעים שמה שהם צריכים כרגע זה כסף חיצוני. הם צריכים את המינוף, הם צריכים את הכסף החיצוני, והם עדיין לא לוקחים הלוואות. ולמה? כי הם מפחדים. הם לא מספיק מאמינים בעצמם. הם מבחינתם, מה, נהיה עם הלוואות? הם רגילים למחשבה הזאת של השכיר, של הלוואות זה לא טוב, או בוא נפרוס הלוואות לכמה שפחות זמן, ואז מה יקרה? נסיים אותם כמה שיותר מהר. למה? למה? אם עכשיו אתה בעל עסק, ואתה צריך 100,000 שקל, למה שתחזיר אותם בשנתיים שלוש? התזרים שלך ייפגע. איך אתה רוצה לחיות בשנתיים שלוש עם הלוואה של 100,000 שקל? כשהריביות מאוד גבוהות היום בשוק, כן? קח אותה, פרוס את הקדימה. עכשיו שוב, זה לא בעל הנלן, קח, פרוס את הקדימה, אתה בסופו של דבר רוצה לתכנן את ההחזר, לראות שאתה עומד בזה בתזרים. שאתה עומד בזה בתזרים, מה הריביות שהולכות להיות לי. אבל גם אם הריבית היא 10% בשנה, שזה הרבה מאוד כסף, אנחנו בתקופה עם ריביות מאוד גבוהות, גם הריבית היא 10% בשנה על 100,000 שקל, אוקיי, אז 10,000 שקל בשנה זה הריבית. עכשיו יש פה ריבית דריבית, ברור, כל שנה ושנה הריבית נצברת, אבל 10,000 שקל בשנה זה הריבית. מספיק שאני יודע לייצר בשנה 10,000 שקל מאותה 100,000 שקלים, סגרתי. אז הכל טוב. אז הכל טוב. ואנשים היום מפחדים לקחת הלוואות. אני היום ממונף בכמעט ל-200,000 שקלים, קרוב ל-200,000 שקלים, זה מה שאפשר לי את ההתקדמות המהירה, ולא אכפת לי. לא אכפת לי לשלם את הריביות האלה, כי אני יודע לייצר את התשואה במקום אחר. בעסק שלי, בפיתוח של העסק, ולעשות דברים עם אותו כסף שקיבלתי מהבנק. למה אתה חושב שיש הרבה בעלי עסקים שמרוויחים מלא כסף, עוברים את השכר מינימום, נגיד את זה ככה, ובכל זאת לא נשארים עם שום דבר בבנק? בזבזים, נעלם הכסף, אין להם להשקעות, שום דבר. למה זה קורה למרות שמכניסים יותר כסף? יפה. רוב בעלי עסקים היום, דבר רגע על הבעלי עסקים שהם יותר רגע קילרים ובאו באמת לעבוד ולעשות כסף, הם יודעים לייצר כסף, הם לא יודעים לנהל אותו. זה נובע בעיקר מחוסר בידע, חוסר רצון להתעסק, חוסר יכולת, בין אם זה בזמן, בין אם זה... אנשים שמבולבלים ממספרים, יש לא מעט. העניין הוא בסופו של דבר, זה לא רק לעשות מחזורים גבוהים, אלא לעשות רווח גבוה. ובעלי עסקים שהם לא מבינים בכספים, וחושבים, או חושבים את עצמם מבינים בכספים, נתקל בהרבה כאלה, אני יודע הכל. האגו, המנופח שלהם, לא מאפשר להם להגיד שהם לא מבינים, שהם לא יודעים. רואה חשבון שלי תופר לי הכל. אבל יש הבדל עצום בניהול כספים לרואה החשבון. כי בעוד שרואה החשבון מסתכל מה היה לי בעבר, מה היה לי בעבר, ממקום מאוד מוצר של דוחות, הוא לא מסתכל קדימה. הוא לא מסתכל על ההווה, הוא לא מסתכל על ההתפתחות העסקית. איך רואה חשבון הרי קובע את המקדמות של עסק לצורך העניין? לפי נתוני העבר. נכון. כמה רווח היה לי עד היום. אבל האם רואה חשבון מכיר את התוכנית הכלכלית העסקית שלי קדימה, ומבין מה הרווח הצפוי לי? איך אני הולך לגדול? לא. הוא לא חי את זה.
בוא תגיד לי אתה, איזה רואה חשבון אי פעם ביקש מלקוח שלו, בוא תראה לי את החשבון או שלך. פתח תראה לי. אף אחד. אף אחד. שגם זה לא באמת נותן איזושהי אינדיקציה. יכול להיות שיש לך עכשיו בחשבון אוש 100,000 שקל, מה קורה בעוד חודש, עוד חודשיים. רואה חשבון לא מנהל לך תזרים מזומנים, הוא לא מתקצב איתך, הוא לא עושה איתך עבודה על כספים. וזה בסדר, זה לא התפקיד שלו. בטח לא שאתה משלם לו בקושי 400 שקל פלוס מע"מ. כן, 400 שקל פלוס מע"מ, אחי, אני לא יוצא מהבית לדבר כזה, זה לא, בוא, עם כל הכבוד. אז אתה מצפה מרואה החשבון שינהל לך את הכספים. אז אותם בעלי עסקים שבסוף לא נשארים עם כסף, לא מבינים איפה הכסף, למרות שהם מייצרים כסף טוב, זה אותם בעלי עסקים שאין להם את הידע ואת ההבנה בפיננסים, אין להם את הכלים הנכונים. והם צריכים לצבור אותם. איזה כלים בסיסיים אתה חושב שכל בן אדם צריך לדעת כשמדובר בכסף? איזה כלים בסיסיים? אגב, זה נכון גם לסחירים וגם לבעלי עסקים. גם לסחירים, גם לבעלי עסקים. קודם כל צריך להבין מה זה כסף, למה הוא משמש. שבסוף כסף זה סך הכל סימן מוסכם. זה סימן מוסכם ביני לבינך. ביני לבעלי עסקים אחרים. באותה מידה יכולנו להחליף חמורים, והייתי יכול להביא לך חמור, תמורת משהו, כמו שהיו עושים פעם, סוחרים באורז. פשוט זה היה מאוד מבולגן. מה, פעם אני סחור באורז, פעם בחמור, זה היה מאוד מבולגן. אז הגיעו למצב שיצרו סימן מוסכם שהוא כסף. שהוא כסף. עזוב שמי שמדפיס את הכסף היום זה האנשים העשירים בעולם, הבנקים הגדולים, שגם זה לא באמת מנוהל על ידי המדינה. זאת אומרת, גם מי שמדפיס את הכסף, זה אנשים שיש להם אינטרסים, הם בעלי אינטרסים. נכון, זה מוסד פרטי שמדפיס את כל הכסף. נכון, מוסד פרטי שמדפיס, בעלי הון שמתעסקים בהדפסה, אבל בוא נגיד, הם אומנם סוג של מסרסים אותנו ומחייבים אותנו לעבוד עם אותו כסף, כמובן תלוי מדינה, אבל הם כן מייצרים לנו נוחות. כאילו, לא נדבר רגע על החסרונות בדבר הזה, כאילו עם זה שיש אנשים בעלי און והשפעה שמשפיעים עלינו ומנהלים אותנו כמו בובות על חוט בחלק מהמקרים, אנחנו רוצים תמיד לשים לב לדברים האלה, בטח בכל מה שקשור בכסף, אבל הם כן ייצרו לנו פה איזושהי נוחות של לעבוד עם כסף. אז קודם כל צריך להבין מה זה כסף, איך הוא עובד, ברמת אני מחליף כסף בשירות, אני נותן שירות מורת כסף, יש סימן מוסכם. אז קודם כל תבינו את הדבר הזה בכמהות, בסדר? כי יכול להיות שאתם סוחרים בדולר או בשקל, זה לא משנה. ברגע שאתם מבינים מה זה כסף, עכשיו צריך להבין איך מנהלים תזרים מזומנים. איך מנהלים תזרים מזומנים, וזה נכון גם לסחירים וגם לבעלי עסקים, ואנשים היום לא מבינים בכלל מה זה תזרים מזומנים. מה זה תזרים מזומנים? בוא נדבר על זה. בסוף, אני יכול להסתכל עכשיו בחשבון העו"ש ולראות סכום כסף מסוים. 40, 50, 5,000 שקל, מינוס 10,000 שקל. זה לא מעניין. אותי מעניין כמה כסף צפוי להיות לי בעתיד. האם יש לי עכשיו דירה להשקעה שמייצרת לי תזרים כל חודש, מייצרת לי הכנסה גבוהה? האם יש לי עסק שמייצר לי איזשהם הכנסות גבוהות? אם אני סוכנות שיווק, האם יש לי ריטיינרים גבוהים שנכנסים? האם יש לי הוצאות גבוהות, הוצאות משתנות? אני רוצה לתכנן קדימה. האחורה לא מעניין אותי. גם כשלקוחות היום מגיעים אלינו לחברה, אני לא רק מסתכל מה היה אחורה, כמה כסף הוא מוציא על דברים. זה פחות מעניין אותי. אני כן לוקח איזה מדגם, מנסה להבין. אותי מעניין מה קורה קדימה. בוא ספר לי, תעצום את העיניים, ספר לי עכשיו מה ההוצאות ומה ההכנסות שצפויות לך ממה שאתה מכיר. למה שאתה מכיר. כאילו כל מיני התחייבויות, דירה, הלוואה. דירה, מה בערך, כמה כסף בערך הולך לך על קניות ועל מנויים ועל דברים שהם באישי, כי אנחנו עובדים גם על האישי וגם על העסקי, וכמה בעסקי, כמה בדרך כלל יוצא לך תקציבי שיווק, כמה יוצא לך על עובדים, משכורות, כמה יוצא לך על שכירות משרד, הלוואה עסקית. כל הדברים האלה צריכים להיות מתוכננים בתזרים, ואנחנו צריכים לשלוט בזה ברמת השקל, כי זה מה שמאפשר לי ודאות וביטחון. ולמה? כי אם אני מבין מה צפוי לי בעוד חודש, חודשיים, מה מצב התזרים העתידי שלי, אני יכול לקבל החלטות על בסיס זה. אני יכול להבין שבעוד חודש, חודשיים, למשל, אני הולך להיות בתזרים שלילי. זאת אומרת, בעוד חודש, חודשיים, יהיה לי מינוס 20,000 שקל בחשבון הבנק, למשל. אז אני יכול לגזור מזה יעד כלכלי. להגיד שלכל הפחות אני צריך להביא 20,000 שקל כדי לא להיות במינוס 20,000 שקל. נכון. ברגע שאני מתכנן קדימה, קל לי להיערך, קל לי לפעול ובצורה מדויקת. אם עכשיו אני אגיד שבחודש הבא צפוי לי מינוס של 30-40,000 שקל, אני יכול להגיד, אוקיי, יעד המחירות שלי הוא לכל הפחות יעד תזרימי, כי זה 40,000 תזרימי. של 40,000 שקל. עשיתי את זה, אני יכול לשבת רגל על רגל, כביכול. אנחנו לא רוצים לא לעבוד ולשבת רגל על רגל, כן? אבל בוא נבין מה אנחנו צריכים קודם כל. יש את כל העולם של ניהול התקציב. אנשים הם עובדים בלי תקציבים. בלי תקציבים. עכשיו יגידו, כן, מה התרחנות? אני יודע בערך כמה אני מוצא על אוכל. בערך היום זה לא מספיק. צריך להיות מדויקים. בסוף אתה רוצה להבין מה התקציב שלך היום. כמה כסף אתה מוציא על אוכל בחוץ, כמה כסף אתה מוציא מצד שני על שיווק, אבל ברמת השקל, ולשלוט בנתונים. למה? כי תקציב מאפשר לימיט. הוא מאפשר לי ודאות. אני מבין איך אני מתחיל את החודש ואיך אני סוגר את החודש. מבין מה נקודת הפתיחה, מה נקודת הסוף. לכן חשוב מאוד להתנהל עם תקציבים, כל עולם המיסוי, מן הסתם, שצריך להכיר אותו מאוד מאוד טוב, בטח מיסוי בישראל, שזאת המדינה עם השיטת מיסוי הכי אפקטיבית בעולם. אפקטיבית? עבור המדינה. אז זהו, בדיוק אמרתי, חשבתי אפקטיבית לנו, 50% אפקטיבי. מה אתה חושב על זה באמת? הכי אפקטיבית למדינה.
כל בן אדם, כל בעל עסק ששאלתי אותו לגבי המיסים ולגבי המדינה ואיך היא תומכת בבעלי עסקים, כולם אמרו לי שאם אתה מצליח בישראל, אתה מצליח בכל מקום אחר בעולם. שזה בין המדינות הכי קשות והכי מזלזלות במרכאות לבעלי עסקים פה. כי זה 50%, יש לך גם העם, יש לך ביטוח לאומי, פה, שמה, כל פעם דוחפים לך דברים. נכון. לא פשוט להתנהל פה מבחינה מסוית, אבל אפשר להגיד לא פשוט ולהתמסכן, ואפשר להחליט ולעשות בעצם פעולות ולהבין איך משחקים את המשחק. יש כללים שהכתיבו לנו שאנחנו לא נוכל לשנות אותם כל עוד אנחנו פה. עובדה, יש הרבה בעלי עסקים שעברו לחול, דובאי, עשו ניתוק תושבות, מקסיקו אגב יש הרבה. עשו ניתוק תושבות כדי לקבל את ההטבות מס שלהן. אבל אם אתה יודע לשחק בתוך המגרש משחקים במדינת ישראל, אתה עדיין יכול להיות עסק רווחי, ועובדתית, יש עסקים מצליחים, רווחיים, שעושים כסף טוב. העניין הוא איך אתה יודע, בהתאם למיסוי, לתמחר את השירותים, איך אתה יודע לחסוך במס, האם אתה מבין באמת איך אתה יכול לצמצם את חבות המס. האם אתה מנהל את ההוצאות שלך בצורה טובה? אם אתה בשליטה ובקרה מלאה על ההוצאות, אתה גם יכול לצמצם את שורת הרווח באופן ישיר. כי אתה מבין מה ההוצאות שלך ברזולוציה הגבוהה ביותר שיש, אתה מוודא שכל החשבוניות גם עוברות לרואה חשבון. ואתה לא מפספס כלום. יצא לי לקוחות שמפספסים חשבוניות גדולות. 5-10 אלף שקל. 20 אלף שקל חשבונית. למה? כי אין להם שליטה, אין להם ודאות, אין להם בקרה הרמטית על כל מה שקשור במיסוי. ושוב, יש פה כמובן גם את ההבדל בין האישויות המשפטיות, בין עוסק פטור, מורשה, חברה בעם. אם תהיה חברה בעם, יש לך עוד הטבות כאלה ואחרות מיסויות, אם אתה יודע לנהל את זה. נכון. אתה יודע לנהל את זה. אני יכול להגיד לך היום, גם כחברה, אני אומר, וואלה, לא רואה סיבה היום לא, שכל בעל עסק לא יעבור לחברה, אם הוא מאמין באמת בפרויקט שלו ובדברים שהוא עושה. למה לא? היום להחזיק חברה בעם, בשנה, 30-40 אלף שקל מקסימום. אגרות, תשלום לרואה חשבון, כל המסביב. זאת ההשקעה, 35 אלף שקל בשנה. שזה קצת? כן, אני... להרבה אנשים פה זה נשמע אבסורד. לא, עוד פעם, זה 35 אלף שקל בשנה, שוב, כמובן אם אתם מאמינים במה שאתם עושים, ואתם הולכים פה לפרויקט מה שנקרא ארוך טווח, אם אתם מאמינים במה שאתם עושים, לכו עולים. לכו עולים, תשקיעו, תפתחו. תעשו הרבה יותר מ-40 אלף שקל. אם הקמתם את העסק הזה, ואתם חוששים שלא תצליחו לשלם 40 אלף שקל בשנה, אז זה בעיה, בעיה תודעתית בעיניי. בעיה תודעתית. ויש הרבה הטבות היום בתור חברה בעם ששווה להרבה בעלי עסקים כן לעבור לחברה בעם. צריך כמובן לבחון את זה, זה קודם כל שיקול כלכלי. קודם כל, אחרי זה שיקולים משפטיים ושיקולים מיתוגיים ושיקולים של מיינדסט, שיקולים של מיינדסט שהם מאוד חשובים פה. מתי, באיזה גיל באמת התחלת לראות את הפירות ממה שאתה עושה, מהתעסוקה שלך? יפתיע אותך, אבל בסופו של דבר היום אני לא מושך, בוא נגיד, כמו שהייתי רוצה למשוך מהעסק, גם היום. יפתיע אולי הרבה אנשים גם שיצפו, אני היום מושך מהעסק 10-11 נטו, ואני חי טוב. למה אני חי טוב? כי אני מוציא את זה על הדברים הנכונים. ב-10-11 נטו בחודש. נכון. אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. כי אני לא חי אורח חיים מפונפן, למרות שאני יכול, וכי אני מבין שהקרבות שאני עושה עכשיו, יעזרו לי לקדם את העסק. אני, המטרה שלי היא להגיע לכל בעל עסק היום בישראל. שלא יהיה בעל עסק שלא יבין וידע, יבין וידע, שהוא חייב לעבור בתחנה הזאת שנקראת אופק לוגסי, כדי להקים עסק, כדי לתפעל עסק כמו שצריך. בין אם זה עוסק פטור לפני הקמה שלו, בהקמה שלו, בין פטור למורשה, בין מורשה לחברה, כל בעל עסק צריך לעבור בתחנה הזאת. וכדי להגיע לקהלים מאוד גדולים ולהגיע לבעלי עסקים ולשנות באמת תודעה, צריך פה לא מעט תקציבי שיווק, צריך פה לא מעט מהלכים שיווקיים מיתוגיים, שיתופי פעולה, הרבה פיתוח, להביא את האנשים הנכונים והטובים, שאנשים נכונים וטובים עולים כסף, לא מעט. אז אני מעדיף להוריד מעצמי ולקחת רק מה שאני באמת צריך ולהשאיר את הכסף בחברה. דיברנו פה קצת על התייעלות מיסויית. התייעלות מיסויית באה לידי ביטוי כאן. ככל שאני אמשוך פחות כסף מהחברה, אני אשלם פחות מיסוי. דיבידנדים. לא, אני מושך משכורת רגילה. נטו של, בוא נגיד, 10,000 שקל. זה ברוטו של בערך 12.5-13 אלף שקל. תלוי, פנסיה, לא פנסיה, לא ניכנס לזה. אני לא מאמין בדבר הזה שנקרא פנסיה. ומה זה דיבידנדים בעסקים ודברים כאלה? אני שומע את זה הרבה לאחרונה. זה פשוט, זה בחברות, זה עוד דרך שלך למשוך את הכסף, בשיטת מיסוי טיפה שונה. אבל אם אתה יכול למשוך את הכסף במשכורת, לרוב זה עדיף. לרוב זה עדיף. אני יכול להגיד לך היום, שוב, שאני מושך סכומים שמחסית קטנים, כי אני מעדיף להשקיע את הכסף בעסק, להמשיך לפתח אותו, כי הפיתוח לא נגמר. אני לא עוצר כאן. יש בעלי עסקים שיגידו, הגעתי לאיזשהו X כסף, X מחזור מסוים, בוא נעצור, טוב לי פה, מה שנקרא, הגעתי לנחלה. אני לא מרגיש שקט, אני כאילו, ככל שאני מתקדם, אני מרגיש יותר באי שקט, כי אני כאילו אומר, רגע, התקדמתי, למה לא עוד? למה לא עוד? מישהו אמר לי פעם, תשמע, אתה חזיר? אמרתי לו, כן, למה לא? למה לא? הגעת לנקודה מסוימת, תמשיך לדחוף קדימה, וכדי להגיע כמה שיותר מהר ולנקודה כמה שיותר רחוקה, אתה צריך משאבים. נכון. ודיברנו על זה גם פה, לפני שהתחלנו את הפודקאסט הזה, שבסופו של דבר,
זה לא כמה זמן אתה עושה את מה שאתה עושה, אלא כמה פעולות אתה עושה במסגרת הזמן, וכמה מהר אתה מתקדם במסגרת הזמן. זה קטע לראות בעלי עסקים שפועלים 5 ו-10 ו-15 שנה, שעדיין עושים מחזורים של 30-40 אלף שקל. כי טוב להם. הם עוצרים שם. אגב, יש לא מעט כאלה. לא מעט כאלה. עכשיו, עוד פעם, מי ששומע אותנו יגיד, אה, 30 אלף שקל, 40 אלף שקל, זה הרבה. אוקיי, שאלה מה אתה מכוון, למה אתה מכוון, מה אתה רוצה. כי 30-40 אלף שקל מחזור, זה לא רווח. מתוך זה כמה תיקח. תלוי בעסק, זה עסק שהוא של שירות או עסק של מוצר, זה חנות או ייעוץ, אימון, מאמני כושר וכל העולמות האלה. ואם הרווח שלך בסופו של דבר 10-15 אלף שקל מעסק של 40 אלף שקל, לא שווה לך להחזיק את העסק. למה? לא שווה, כי זה הרבה בלבולי מוח. עסק זה לא דבר שהוא קל. בסוף העסק זה מערכת מטומטמת, צריך לדעת להפעיל אותה, כאילו יש שיטות ויש דרכים, ברור, כאילו יש מתכון להכל. אבל צריך פה הרבה סבלנות והרבה התמדה והרבה מאוד הקרבה. ואם אתה מקריב כל כך הרבה בשביל 10-15 אלף שקל, לא שווה זה. שווה לך אולי לחזור להיות שכיר אחרי ב-15 אלף שקל משכורת. בלי צרות, בלי להתעסק עם מס, ביטוח לאומי. נכון, אני חושב שהיום אם אתה מקים עסק בשביל פחות מ-30-40 אלף שקל רווח, זה לא שווה את זה. לא שווה את החוסר בשעות שינה. שוב, עתידית, כן? לא במיידי. תבנה את זה לכדי 30-40 אלף שקל רווח לפחות. גם ככה אתה צריך פה תעצומות נפש שהן פסיכיות, פחות שעות שינה. אני גם נמצא בזוגיות, שמנהלת המשרד שלי, אגב, היא גם הבת זוג שלי, תכף נדבר על זה. עוד מה נדבר על זה, יש לנו הרבה מה לדבר פה. יש לנו הרבה על מה לדבר, הקשרי הזוגיות. ובסופו של דבר, אתה אומר, רגע, כאילו, זה פוגע לי גם בזוגיות בסופו של דבר, אתה יודע, אני חוזר הביתה מאוחר, אני עובד קשה, מקדיש את מלוא תשומת הלב ללקוחות, לפיתוח, להכשרות של העובדים, של היועצים. אתה לא יכול להגיד, וואלה, אני מסתפק ב-10-15 אלף שקל, סבבה. אני כן לוקח הביתה את מה שאני באמת צריך כרגע, ואת הכסף אני משאיר בחברה. שם אני ממשיך לפתח, ממשיך לעשות, זה גם יש לזה הרבה יתרונות מיסוי והוצאות שהן מוכרות כמובן, כדי בסופו של דבר להגיע לכמה שיותר בעלי עסקים בישראל, בשורה התחתונה. כמה אתה חושב שבן אדם צריך להרוויח פה בישראל, בשביל באמת לחיות טוב, לדעתך? קחו תרגיל קטן. מה הסכום הטוב, נגיד זה ככה? סכום השקט, אני קורא לו. זה אינדיבידואלי מאוד, אינדיבידואלי מאוד. קחו תרגיל קטן. קחו דף ועט, כל מי שצופה בנו כרגע, תעצרו שנייה אפילו, קחו דף ועט, תרשמו לעצמכם, קחו, תציירו יותר נכון, את המצב הרצוי. אני אוהב לעשות תרגיל כזה שנקרא, כאילו, לצייר את העסק, לצייר את האישי. תחלקו את העמודה, את הדף לשני טורים, עסק ואישי, תציירו את העסק, תציירו את האישי. איך אתם מדמיינים אותו בעוד 5 או 10 שנים מהיום? לצורך העניין באישי, אתם יכולים לצייר את הבית שאתם רוצים, אתם לא צריכים להיות ציירים, תהיו רגועים, הכל בסדר, אבל כן לצייר את הבית שאתם רוצים לגור בו, זה וילה, זה במגדל כלשהו. כמה ילדים אתם רוצים? תציירו ממש ילדים. עיגול, קווים, כמו שהיינו ילדים, שהיינו מציירים ילדים. ממש תציירו את העתיד שלכם על דף. עכשיו בואו תבינו כמה זה עולה. אתה רוצה לנסוע על פרארי? בואו נבין כמה זה עולה. אני כאילו אומר, בואו נדמיין את החיים שלנו בנקודת ה-C, איפה שאנחנו רוצים להיות, ורק לאחר מכן בואו נבין כמה עולה לנו להיות באותם חיים. לחיות את אותו אורח חיים. כי יש אנשים שלא אכפת להם לנסוע על רכבי יוקרה, והם מתאים להם בית צנוע באיזה מושב. ואז הם לא צריכים יותר מדי כסף. קודם כל תבין מה אתה רוצה, אחרי זה תבין כמה אתה צריך. אנשים מתחילים הפוך. קודם כל כמה, גם אתה שאלת אותי את השאלה הזאת, כמה צריך? לא. מה אני רוצה? אחרי זה מה אני צריך? וברגע שהבנת שהולך לך היום על אורח חיים שלך 30-40 אלף שקל בחודש, אז זה מה שאתה צריך. או מעבר לזה לחיסכון, וכמובן גם לדאוג לילדים, לדאוג לעתיד, לפתח, לצבור עוד נכסים. אתן לך דוגמה, בדיקה שפעם עשיתי אגב. קח וילה בקיסריה, סע על רכב יוקרה, תחיה חיים מפונפנים, תטוס 4 פעמים לחול בשנה, תן לילדים שלך את כל מה שהם צריכים, אייפונים, יש לך 3 ילדים, אייפונים, חוגים, כל מה שאתה צריך היום, כמה כסף אתה חושב שאתה צריך בחודש? זרוק מספר. אני עשיתי בדיקה לא מזמן, אמת, ישבתי עם דף ועט, רשמתי מה אני רוצה, איזה רכבים, איזה דירה, הכל, והלכתי על הכי קיצון, כאילו הכי יוקרתי. לכמה הגעת? 50,000. כמה הגעת? 50,000. כלום. הייתי בשוק, אמרתי, מה, לא 100? 150? 50,000 שקל. וזה 10,000 שקל בזבוזים, זה טיסות, זה כל מה שצריך. נכון, היום כדי לחיות אורח חיים מאוד מפונפן, פה בישראל, במדינה היקרה שלנו, לא צריך יותר מ-40-50 אלף שקל. אלא אם כן, אתה ממש מגזים ואתה רוצה, לא יודע מה, אבל כאילו, לא צריך. לא צריך. עכשיו, זה נשמע כאילו להרבה אנשים אולי, 40-50 אלף שקל בחודש, זה הרבה. זה לא בלתי אפשרי. זה לא בלתי אפשרי, וגם לא בטוח שאתם רוצים את אותם חיים של ריין. ריין תיאר פה חיים של 50 אלף, יכול להיות שאתם צריכים ורוצים פחות. ושוב, זה לא מיידי. זה לא מיידי. אתם לא צריכים כבר במיידי להביא 40-50 אלף שקל, אבל תכוונו לזה.
תבינו כמה עסק צריך לייצר. אם עסק לא מייצר לבעלים שלו את דרגת החופש הרצויה מהעסק ועוזר לו לעמוד ביעדים הכלכליים שלו ולייצר את החיים שהוא רוצה, סגור את העסק. סגור את העסק. אני מאוד מאוד מאמין בזה. עסקים הם כלי. הם נועדו לשרת את בעל העסק. בעל העסק לא אמור לשרת את העסק. נכון. עסק אמור לשרת את בעל העסק. העבודה הזאת גם על האישי וגם על העסקי היא חשובה. אי אפשר להתנהל כלכלי רק באישי או רק בעסקי בצורה טובה. כי אם אחד יהיה טוב והשני פחות טוב, אחד ידפוק את השני. ניהול כלכלי אישי כושל, ידפוק את העסק. כי אז התא המשפחתי ידרוש מהעסק לא מעט. הוא יפגע בפיתוח העסקי. הפוך, אם הניהול הכלכלי בעסק הוא לא טוב, והוא עקום, מה יקרה? העסק יפגע בתא המשפחתי. לא יהיה לעסק כסף לספק לתא המשפחתי. אחד לא ייהנה מהשני, זה צריך לבוא בהרמוניה, זה צריך לבוא ביחד. ולכן כל פעם שבאים אליי היום בעלי עסקים, בלבלים שונים, היו בייעוצים עסקיים או בכל מיני מנטורים כאלה ואחרים, בסופו של דבר עבדו איתם רק על העסק או רק על האישי. וזה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי, אני רואה לא מעט מקרים שהאישי דופק את העסקי או הפוך. אתה רוצה לעשות עבודה גם כאן וגם כאן, להבין איך אתה רוצה, בגלל זה אמרתי לעשות טור עסקי, טור אישי. כי אם יהיה לך רק יעדים כלכליים אישיים ולא עסקיים, זה פשוט לא יבוא, זה צריך לבוא ביחד. והעסק הוא הכלי שלך לעמוד ביעדים הכלכליים. עסק יכול לייצר לך גם 1000% תשואה בשנה. 1000% תשואה בשנה. איפה אתה עושה את זה בנדלן? בוא ספר לי, עכשיו אני משקיע. אין. למה אין? כי עסק הוא כלי אחר. ואני חושב היום שמי שלא מקים עסק היום במדינת ישראל, לדעתי הוא מפספס. מפספס בענק. אתה חושב שכל בן אדם צריך אפילו לנסות לעשות את זה, גם אם הוא יפול? אני חושב שקודם כל, צריך להסתכל דווקא על מה יקרה אם נשארים שכירים. אני חושב שהעבודה היום כשכיר, עבודה כשכיר היום, ושוב, אני לא מאמן תורים שיצעקו עכשיו על אנשים ויגיד להם שומעים, אל תהיו שכירים, אל תהיו זה. אוקיי, אתם רוצים להיות שכירים, אתם חושבים שיותר מתאים לכם להיות שכירים, אבל בואו, קודם כל, תבחנו גם את המעבר הזה לעולם העסקים, ותבינו כמה כסף אתם יכולים לייצר בתור שכירים. ושוב, זה נגזר ממה אני רוצה. כי אם עכשיו אתה רוצה, ריין, הוצאות שוטפות של 50,000 שקל על מחיה, כדי להיות שכיר ולעשות את הכסף הזה, אתה צריך להיות מנכ"ל של איזה חברה מאוד מאוד גדולה בארץ. נכון. מסכים? יפה. אז או שאתה מוכן לוותר על החלומות שלך, או שאתה מוכן לוותר על החלומות שלך. כאילו, אין פה אמצע. אם אתה רואה שהעבודה כשכיר עם 9-10,000 משכורת לא תעזור לך לעולם להגיע ליעד של אורח חיים של 50,000 שקל, אז תעזוב את העבודה, תקים עסק. כאילו, הכל מספרים, אני מאמין בלהנגיש את המספרים. אם המספרים לא מראים התכנות, ואין התכנות כלכלית, לא עושים. מאוד פשוט. ואם אני רואה שאני במספרים הנוכחיים של 9,000 שקל משכורת, או 8, או 7, 10, או 15,000, גם הייטקיסט, גם אם אתה עושה 20,000, עזוב שנייה ביטחון ומה קורה בשוק ההייטק, ואפשר לדבר על זה המון. אבל גם אם אתה הייטקיסט שעושה 20,000 שקל, ואתה רוצה אורח חיים של 50,000, אז 20,000 לא מספיקים לך, נקודה. אז אתה מוותר על חלום. נכון. אין לך ברירה. כאילו, יש. תקים עסק. או שתחכה, תתקדם להיות מנכ״ל באיזה חברה גדולה. וגם פה הסיכויים מאוד מאוד נמוכים. כן, אבל איך בן אדם פונה עכשיו לפתוח עסק, ופתאום אני שכיר, אני עובד אצל מישהו, איך אני מקים סיסטם, איך הוא עושה את הדברים האלה? איך כן. מתחילים? תראה, אנחנו לא נדבר פה עכשיו על פיתוח עסקי ולמצוא רעיון וזה, זה לא הנישה שלי, זה לא העיסוק שלי, אבל לא משנה לאיזה עסק אתם הולכים, כמובן ברגע שיש לכם את הרעיון ואתם מבינים לאן אתם הולכים, אתם צריכים כסף כדי להקים את העסק. אני לא מאמין בגישה של להקים עסק בלי און בכלל, בלי שקל. לא מאמין. לא מאמין, כי אתם יכולים לעשות את זה, אבל אז אתם גם תיראו בהתאם. בואו נגיד שהחלטתם ללכת על עסק. קיבלתם החלטה. אתם יוצאים ממעגל השכירות, הולכים להיות עסקים, בעלי עסקים. כי הבנתם ששם אתם יכולים לייצר תשואה הרבה יותר גבוהה ולהשיג את האורח חיים שאתם רוצים להשיג בקצה. נניח, בסדר? החלטתם להקים עסק. אם אתם תבואו להקמת העסק בלי כסף בכלל, יהיה לכם מאוד מאוד קשה להתקדם. או שתצטרכו למנף ולקחת הלוואות, או שתצטרכו לעשות פעולות שהן נראות דרדלה, ואז אתם תראו גם ברשתות ככאלה. אין מה לעשות, רואים היום הרבה, אני יכול לראות היום מפיד של בעל עסק, או מסרטונים של בעל עסק, האם הוא בעל עסק שמרוויח מעט או הרבה. מה האינדיקטורים? מה אתה שם לב? זה הנראות שלו, זה הסוג תוכן שהוא מעביר, זה מה שהוא מעביר, מה שהוא משדר, סוגי הלקוחות שהוא עובד או לא עובד איתם. אפשר לראות את הדברים האלה. אני לא אומר עכשיו ללכת לעריכות מפונפנות ולשלם הרבה כסף על עריכות, אבל אפשר לראות למי יש משאבים ולמי אין. אפשר לראות. זה כאילו מאוד מאוד ברור ובהיר, כאילו הדברים האלה. ובסופו של דבר, אם אתם רוצים להקים עסק, אתם צריכים לבוא עם משאבים. לא עכשיו מאות אלפי שקלים, אבל צריך כמה עשרות אלפי שקלים שיהיה עם מה לעבוד, שיהיה עם מה להתקדם, בהתחלה קצת למיתוג, לשיווק, לעשות את הדברים הראשוניים, כדי שיכירו בכם וכדי שתוכלו באמת להוציא את עצמכם קדימה לבמה. בסוף כסף הוא מאפשר לי לעשות פעולה. נכון. הוא מקל עליך. הוא מאפשר. הוא מאפשר.
אם אין לי כסף, יהיה לי קשה להתקדם. תמצא מאיפה להביא את הכסף, כן? זה יכול להיות אפילו מהבנק, בהלוואה כזאת או אחרת. אבל אם אתה בחור צעיר, וכנראה יצפו בנו גם לא מהצעירים, אם אתה בחור צעיר, ואין לך כרגע כסף, יהיה לך אפילו קשה לקחת הלוואה מהבנק, בגיל שלך. נכון. אז או שאתה ממנה ולוקח כסף מההורים, או שאתה רגע עובד קצת בעבודה שחורה, כמה חודשים, שנה, צובר קצת כסף ויוצא לדרך. ושוב, אם טוב לך להיות שכיר, וזה עוזר, וזה מקדם אותך לעבר היעדים הכלכליים האישיים שלך, תמשיך. תמשיך. אני לא בא לצעוק פה לאנשים, אל תהיו שכירים. אני בא לצעוק פה לאנשים, תגשימו את עצמכם, תגיעו להצלחה שאתם מחפשים. אתם רוצים להצליח בחיים? אתם רוצים להגיע לנקודה מסוימת? אתם רוצים לגור בווילה מסוימת? אני, יש לי את הוויז'ן שלי, של איך הבית שלי בדיוק ייראה, בדיוק, של איזה אורח חיים אני חי, עם איזה רכבים אני נוסע, ואני חולה רכבים. והיום אני נוסע על ה-10. היה 10? היה 10, 2018. וואלה. כן, אתה יודע למה אני נוסע עליה? כי יותר משתלם לי לשים אותה תחת החברה, כרכב חברה, חיסכון בדלק, ועוד הרבה דברים. אני לא צריך יותר מזה. אני יכול עכשיו ללכת לקחת מימון, כמה היה לי להביא טסלה חדשה, 2,503 בחודש? אלה המחירים. המשרד שלי, אני משלם עליו שכירות הרבה יותר גבוהה מזה. נכון. אבל אני מעדיף לשים את זה במשרד שמאפשר לי להתקדם, ולא ברכב. אני לא מחפש להרשים מישהו. אנשים לא מעניינים אותי. לא מעניינים אותי. אתה יודע כמה ביקורות קיבלתי? עזוב רגע את הסביבה הקרובה. גם המשפחה שלי שהאמינה בי מאז ומתמיד, וידע שאני אצליח, לא משנה במה, חשבו שאני אצליח כשכיר, ואני אתקדם, ואלך לעשות תואר, וכל הדברים האלה. אבל עד שאתה לא נותן הוכחות, ומה שנקרא, על הנייר, לא באתי למשפחה שלי והראיתי לה את המצב בחשבון בנק, כן? אבל עד שלא באים הוכחות, אנשים לא מאמינים. נכון. עכשיו, לא חיפשתי להוכיח לאף אחד מעולם, ספציפית למשפחה שלי, רציתי כדי להרגיע את ההורים, כי ההורים שלי היו לחוצים, מה, אתה הולך לעולם העסקים, ראו שאני מוציא הרבה כסף, הם הבינו גם בהתחלה, הוצאתי הרבה מאוד כספים, הרבה מאוד. למה? כי אמרתי, אני נכנס בכל הכוח. בכל הכוח. לא דרדלה. למה אתה חושב שכולם מתחילים ליצוק את הסיכוי להיות שכירים, תהיו בעלי עסקים, וכל מה שקורה היום בטיק טוק, באינסטגרם, מה אתה חושב על זה? אני חושב שזה מסר שיווקי, יש שם הרבה עקרונות ששיווק, עקרונות השפעה ושכנוע, ואחד מהם באמת זה לייצר את המסר המפלג הזה של, כאילו, שכיר שישמע את זה והוא לא מסכים עם המסר, הוא בהכרח יהיה נגד. והוא לא מסכים עם המסר, הוא יהיה נגד, מה אתה מטיף לי, מה אתה זה, זה עיקרון שהוא טוב שיווקית. אני כן חושב עוד פעם, שהמסר כמסר הוא ברור, כאילו, לכו תהיו בעלי עסקים, אל תהיו שכירים, אני לא מאמין בלהעביר את המסר בצורה הזו. אני מאמין בלהגיד לאנשים, חבר'ה, מה אתם רוצים להשיג, מה היעדים שלכם? עכשיו בואו נבין איך. איך כן? איך עושים את זה? וזה אפשרי. וזה אפשרי. אם זה עכשיו זוג שנמצא אצלנו בתוכנית הליווי, הוא אומר לי, תקשיב, אני רוצה עכשיו לצאת לדירה להשקעה, והעסק שלו מאוד מתקדם, עסק של כמה מאות אלפי שקלים. מעולה, בואו נדבר איך כן. אין בעיה שתתרחב, תפזר את הכסף. אבל הכל עניין של טיימינג. הכל עניין של טיימינג. אתה יכול לקבל החלטות טובות, בטיימינג לא נכון, וזאת תהיה החלטה מאוד גרועה. נכון. וזה קורה להרבה בעלי עסקים. כי הם לא קובע, אדם רוצה את הסיכונים האלה. שכיר זה ביטחון, זה משהו קבוע, אתה בראש שקט, איך מה להתעסק עם המיסים. נכון, ושוב, אתה צריך יותר מזה. כשכיר היום קשה מאוד לעבור את המשכורות של ה-15, גם באייטק, אתה לא באמת מגיע ל-15 בהתחלה, זה לוקח זמן, אין לך באמת ביטחון. עוד פעם, זה עניין של גישה. יש אנשים שאני מכיר שהם במהות שלהם לא יכולים להיות בעלי עסקים. לא יכולים. הם יכולים לבנות את זה, אפשר לעבוד על זה, אני בטוח. אפשר לבנות ביטחון, שזה דברים שאתה מתעסק בהם. נכון. אפשר לבנות ביטחון לבן אדם, ביטחון, אמונה עצמי, זה דברים שאפשר לבנות. אפשר לקבל כלים עסקיים, אפשר ללמוד על פיננסים, לא מעט. אפשר ללמוד על כסף. כסף זה הבסיס להכל, זה מניע הכל, זה מניע את השיווק, מניע את המחירות. אתה רוצה לבצע מהלך שיווקי, מהלך של פיתוח עסקי, אתה צריך כסף. אתה רוצה לקום בבוקר, להניע את האוטו, לנסוע לעבודה, זה עולה כסף. הכל עולה כסף. קיבלת החלטה לקום בבוקר, ללכת למסעדה, לארוחת בוקר, עולה כסף. נכון. ואתה צריך לדעת להיערך לדברים האלו ולעבוד עם כסף ולהיות מסוגל לבנות את עצמך קדימה. עכשיו, הכל שאלה של עוד פעם, מה אתה רוצה להשיג? זה קם ונופל על הדבר הזה. בוא נדבר קצת על אישי ועסקי, שדיברנו על זה, זוגיות. יאללה, זוגיות. אתה עובד עם הבת זוג שלך. נכון. איתך בעבודה, בביזנס. נכון, כן. איך זה מתנהל, איך זה עובד? תפתיע אותי. וואו. מה אתה חושב? שמע, אני אוהב שבחורה בבית. כאילו שהיא כן עובדת, אבל לא איתי. אני לא אוהב לערב, נגיד, משפחה ועבודה. זה מאוד מאוד נדיר שאני עושה את זה. תלוי מאוד במנטליות של הבן משפחה שאני עובד איתו. אבל עם הבת זוג שלי? לא יודע. כאילו, זה לא מפריע לך, נגיד סתם, אתה רב עכשיו בבית. אוקיי. ואיתך בעסק. זה לא מגיע לעסק. נגיד סתם, בעיה בעסק. זה לא מגיע הביתה. שאלה טובה. בואו נתחיל מזה שזוגיות ועסקים זה דבר שהוא מורכב, גם אם הבת זוג עובדת בעסק וגם אם לא. זה מורכב.
בטח אם אתה יזם רעב שבא לעבוד, בא להשיג, ואתה מאוד הישגי, ואתה חותר כל הזמן קדימה ולהשתפר. נכון. זה קשה. זה קשה. אתה מגיע מאוחר הביתה, גם כשאתה מגיע לבית, הראש כל הזמן עסוק בעסק. אני בחופשה, אני חושב על העסק. יזמים, מה לעשות? גם אני שם את הטלפון בצד ולא עובד איתו כרגע, הראש יהיה עסוק בעסק. אז זה נכון, גם אם אתה בזוגיות, נקרא לזה עסקית, שהבת זוג עובדת איתך, וגם אם היא לא עובדת איתך. בכל מקרה, העסק ישפיע על הזוגיות, והזוגיות תשפיע על העסק. לא לכל אחד מתאים לך להיות בזוגיות כשיש לו עסק. נכון. הרבה אנשים אמרו לי, מה, איך אתה עושה את זה? תהיה בפוקוס על העסק. תתפלא, אני מצליח לשמור על פוקוס על העסק, פוקוסי, גם בזוגיות. למה זה? כי הבת זוג שלי, גל, מאפשרת לי בעצם את הדבר הזה. כי היא מאמינה בי, היא מאמינה במה שאני עושה, היא רואה את התוצאות שאני יודע לייצר לעצמי וללקוחות שאנחנו מלווים היום בחברה, וזה מרגש גם אותה לא פחות. יש לנו חזון משותף, והיא מתחברת לחזון הזה. כי ברגע שיש לך חזון טוב, והבת זוג שלך מאמינה בך ואיתך, באמת איתך, אז אתה יכול לעשות את זה. היא לא על ההתחלה התחילה לעבוד בחברה, זה לקח זמן. היא ראתה את הפעילות מבחוץ, היא הבינה איך העסק עובד, עם הזמן היא התחברה, וזה עלה פתאום כאילו כאיזשהו רעיון, היא עבדה לפני זה גם כסטודנטית. אז היא עבדה כסחירה באיזשהו מקום, איזשהו גוף ביטחוני, לא משנה. ובשלב מסוים די נמאס לה מהעבודה שם, כאילו, היא גם, היא עשתה את זה כאילו כמשרד סטודנט, וצריך להביא כסף במקביל, וגם, אתה יודע, אתה לא רוצה לשבת בבית כל הזמן. ואמרנו, טוב, איך עושים את זה, איך עושים את זה בעצם? והתחלנו לדבר על זה, היה פה תיאום ציפיות מאוד מאוד מדויק, ויש פה גם הסכם שאנחנו עובדים איתו. יש הסכם ביני לבינה. מה זאת אומרת, יש חוזה? יש הסכם משפטי. אחי, אנחנו עובדים בצורה מסודרת. אנחנו לא עובדים, זה לא, אתה יודע, לא חפלפי. עובדים בצורה מסודרת, יש הסכם מסודר, מה עושים, מה לא עושים. הגדרנו גם לעצמנו גבולות גזרה. כן, לפעמים עכשיו יוצא שאני מגיע בערב, ארוחה 8-9 בערב, אני יושב עם הבת זוג שלי, עושים ארוחת ערב. וואי, שומעת, אני נזכרתי, צריך לדבר עם ההוא, או לסגור פינה מול ההוא. אז כאילו, לפעמים היא מבליגה איתי על זה, כי היא מבינה שאני בסוף, אני כל היום, אני לאות סביב העסק, אני חי את העסק. אני אדבר על העסק, גם מתוך שינה, אני לפעמים יוצא לי איזה משהו מתוך שינה שקשור בעסק, אני לפעמים קצת מדבר מתוך שינה. אז פתאום, אני חי את העסק, אין מה לעשות. אבל היא גם יודעת לשים את הגבולות במקום מסוים ושנייה לבוא ולהגיד, רגע, בוא נסיים את הארוחה, אחרי זה נדבר, או בוא נדבר על זה רגע מחר ושמה לנו זמן בלוז. זה עניין של גם הבנה ותקשורת, הכל קם ונופל על תקשורת בין בני זוג. נכון. תקשורת טובה, תקשורת בונים. זה לא ברגע, תקשורת בונים. אם אתה מכיר את הבת זוג שלך בצורה טובה, ואם היא מכירה אותך בצורה טובה ומאמינה בך, ויש לכם חזון משותף, דרך משותפת, ואתם רואים עתיד ביחד, אז אפשר הכל. ואם זה לא עובד, תמיד אפשר לנתק. אבל אם נגיד סתם יש איזה ויכוח בעסק, לא יודע, נגיד עשתה איזה פשלה, קרה איזה משהו. אתה יודע כמה פעמים היא קיבלה מני בראש על העסק? נו, ואיך זה? זה לא הגיע הביתה? זה לא הפריע לכם בבית? לא, אנחנו יודעים לבודד. בהתחלה זה היה קצת קשה. זה היה קצת קשה. אבל היא אוהבת את העבודה. היא עושה עבודה מדהימה. היא אוהבת אותה. אני אוהב שהיא בתפקיד הזה. יש לה באמת מחויבות לעסק. אני בחיים לא אמצא מנהלת משרד שכל כך מהר תהיה מחויבת. כי היא מחויבת גם להצלחה שלי, היא מבינה את היתרון. אני מספק לה גם מזכורת. עזוב שנייה, אתה שכר. יש לה אינטרס ברור שהדבר הזה יצליח. היא רעבה להצלחה של החזון, היא רעבה לחזון שלי ולהצלחה של החברה. כן, פחות ממה שאני רעב, הרבה פחות, ברור, אבל היא רעבה הרבה יותר מכל עובד שכיר שהייתי מביא לעסק. וברגע שאתה יודע לתקשר בצורה טובה, אז כן, היו לפעמים סתם דוגמה, היא לא רק מנהלת משרד, היא גם עושה ניהול סושיאל ועלת תכנים ותיאומים ועוד, בוא נגיד ככה, סוג של עוזרת אישית גם לפעמים, ולוקחת לי לגיוץ, ספציפית החולצה שאני שם פה עכשיו, שאני יושב איתה, היא באה מגיוץ, כי זה המעבר, אני משלם לה בהתאם, כל טוב. אני לא מנצל את זה שיהיה בת זוג שלי. יש תשלום עולם, ולי זה נוח, וגם לה זה נוח. וברגע שזה נוח לשני הצדדים ומתקשרים על הדבר הזה, אז גם כשנקרא לזה, נותנים ביקורת על פעולה לא נכונה, על עשייה לא טובה ומדויקת בעסק, וזה קורה, אז מדברים על זה, כמובן, אני לא צועק עליה, אני לא בן אדם מתלהם, אני לא בן אדם כועס. אני תקע, שמתי מזמן בצד. פעם הייתי בן אדם, אני חצי מרוקאי בזה, אז כאילו אפשר לבוא ולהגיד, חצי מרוקאי ואתה לא כועס, ואתה לא זוהם. אני לא כועס, אחי. אני לא כועס. שאלת אנשים, אחי, שאלת כל מי שסובב אותי היום, מתי הוא ראה אותי כועס פעם אחרונה. יש לי שליטה עצמית מאוד מאוד גבוהה. שליטה עצמית מאוד גבוהה. ואני חושב שזה גם, אגב, זה מה שעזר לי להצליח, ומה שעוזר, אגב, להרבה מאוד בעלי עסקים מצליחים להצליח, שליטה עצמית. על להגיד לעצמך, אני עושה ולעשות. נכון. להיות מסוגל, מישהו עכשיו שאהב לך את הקשר, להיות מסוגל להגיד לו לא. אתה יודע כמה אנשים עצרתי להם שיחה באמצע שאומר, אנחנו חורגים מהזמנים, עצור. למה? כי זה משמעת עצמית, וזה שליטה עצמית, וזה שליטה בזמן שלי, וזה שליטה בחיים שאני אוהב להיות בשליטה. אני פרי קונטרול על החיים שלי. ואם משהו לא במקום, אני מביא אותו למקום, ואני מיישר אותו. ומבחינתי, במצב הזה, גם עם הבת זוג, אז אם משהו לא עובד, אני בא ומאיר לה בצורה אלגנטית, בצורה טובה, לא קשורה לזוגיות. היא מבינה גם שכשאני בא איתה לשיח עסקי,
זה מתנתק. יש לנו גם זמנים שאנחנו עובדים על העסק. זאת אומרת, יש לנו יום פעם בשבוע זמן, אני ויושבים, אתה יודע, משימות, זמן עבודה, זמן שבועי כאילו, עושים בקרה, מה היה, מה נעשה, מה אנחנו הולכים לעשות. והיא רצה, הידי היא רצה על אוטומט. זה גם לא משרה שאני כל יום מדבר איתה על בסיס שוטף. היא עושה את התיום פגישות, הדברים, הכל כבר די ברוטינה. דיברת על סיסטמים. יש פה איזשהו סיסטם שעובד. יש לנו קבוצת וואטסאפ, גל מנהלת משרד, ואני מדבר איתה גם באישי, אחי. לפעמים אני מפריד. זה קטע, אגב. כשהשיח הוא אישי, אני הולך איתה לוואטסאפ האישי. ועד אני מדבר איתה על האישי. יש לכם שתי וואטסאפים, כאילו, וואטסאפ עסקי. יש וואטסאפ ביזנס ויש וואטסאפ אישי. הנה, אני בוואטסאפ ביזנס, אחי. גל מנהלת משרד. ויש את הוואטסאפ האישי. בוואטסאפ האישי, אחי, אני מנהל את השיח שהוא אישי. באישי זה כאילו גולי, וזה גל מנהלת משרד. כן, מאמי, עניינים, פה, שם, אתה יודע. שמע, לא יודע, זה נשמע אבסורדי, לא יודע, כאילו, אתה יושב איתה, עכשיו יש לי בת זוג, בבית, אתה יודע, אני חמוד איתה והכל, בואי שבי איתי, בואי, רבקה, שבי מולי. לא, אבל עוד פעם, יש תכנון, אחי, יש תכנון, אתה לא בא, לא מהרגע להרגע, יאללה, בואי נשב ישיבת עבודה. תכננים את זה, אחי. תכננים את זה. אתה יודע, בסוף שבוע, כמה משימות עולות לי למנהלת משרד? אני רושם את זה בפתק, שולח לה במוצאי שבת, כדי שלא יפריע לה בוואטסאפ. כי אני מבין, אם אתה יודע לעשות הפרדה ולהתייחס לבת זוג כבת זוג מצד אחד, מצד שני כעובדת, הם שני דברים שונים. אני רואה את זה כשני דברים שונים. נכון, זה כאילו קצת קשה לתפיסה ועיכול, אבל עוד פעם זה קם ונופל על תקשורת. נכון. קם ונופל על תקשורת. ומבחינתי, היא העובדת הכי טובה שאני יכול לבקש לעסק. כי יש לה אינטרס ברור שהעסק הזה יצליח. יש לה אינטרס ברור. העסק הזה מספק לנו, אנחנו טסים באוגוסט לתאילנד. לתאילנד. כן, טיול לתאילנד. שלושה שבועות. יש לה אינטרס שהעסק הזה יצליח, והיא גם מקבלת מזכורת עוד פעם, זה לא שהיא עובדת בחינם ואני מממן אותה. אני לא מאמין בזה, אפשר גם אגב לדבר על העניין הזה. נפתח את זה. נפתח את זה. ובסופו של דבר, גם בתאילנד, מה אתה חושב שאני לא אעבוד? אני אעבוד שעה ביום, שעה ביומיים, שעתיים, כמה שצריך. אני עושה מה שצריך. הגישה שלי היא בוא תעשה מה שצריך כדי שזה יצליח. לא מה שנוח. אם צריך אני עושה, גם אם זה לא נוח. והיא פחות אוהבת את זה, כי אתה יודע, אנחנו טסים לטיול וזה ועניינים, אבל היא יודעת שגם היא תצטרך בוואטסאפים לפחות פעם בשבוע לסגור פינות של תיאומים, כי אין ברירה. נכון. אין ברירה, אחי, יש מחויבות בעסק. יש מחויבות, והיא יודעת שתאילנד הזה לא היה יוצא לפועל אם לא העסק. אז יש פה כאילו אינטרסים משותפים, וברגע שיש לך אינטרס משותף עם בן אדם, אגב, זה נכון במסע ומתן, זה נכון במסע ומתן, זה נכון בכל שיתוף פעולה. יש לך אינטרס משותף עם בן אדם, אתה יכול להגיע במצב כזה למצב שאתה מגיע לעון מאוד מאוד גדול. בשיתופי פעולה, אם יש אינטרסים משותפים, אפשר לעשות הכל. עשינו הפסקה קצרה, שאלת אותי על קשר פתוח הצדדי. אז שמע, זה מאוד משתנה. אני גם בגיל שלך, אני בן 24. עכשיו קצת, כן, יותר לומד ניהול כלכלי, עסקים, דברים כאלה. אני לא רואה את עצמי בגיל כזה, שיש עוד הרבה לחקור, לחוות, לטוס, להכיר אנשים, להכיר נשים. אני לא רואה את עצמי מסוגל להיות מחויב כרגע. מבחינה רגשית כן, אני כן רואה את עצמי מחויב למישהי אחת, נאמן למישהי אחת מבחינה רגשית, מבחינה מינית, אני לא חושב שגבר, זה כזה קריטי לו, אתה מבין? אפשר להבדיל, אחי. אני יכול להבדיל. אם אני עם איזה יסמין, אחי, בדוביי, זה לא ירוס לי את הקשר עם הבת זוג שלי פה. אם זה קורה סתם ככה לכיף, אם זה בילוי, אם זה משהו קטן. לא יודע, זה תלוי. ואני כן חושב שנאמנות זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. זה לא מתאים לכל גבר, לא כל גבר חייב לעשות את זה. אבל זה אני, זה עבד לי מעולה. מה שעובד, עובד. מה אתה חושב על זה? אתם סגורה לחלוטין. כן, סגורה, אבל אתה יודע, בסוף גם אני יצא לי לחקור, לחוות, בסוף, אתה יודע, זה לא במקרה הזוגיות שלנו, אגב, כן, אני בצבא שירדתי במודיעין, היא הייתה גם כן, אני יודע, עם כל מיני פליליסטים ואנשים בעייתיים, ובמקרה, תחקרה אותי לפוליגרף, היה לי פוליגרף במסגרת התפקיד הצבאי. פוליגרף? כן, כן. למה, על מה? מה עשית? לא, בכללי, זה תפקיד שהיינו עושים בו פוליגרפים, והיו בודקים, עושים בידוקים ביטחוניים. אתה יודע, כשאתה מתעסק בדברים שהם יותר רגישים, אז בודקים אותך, בוחנים, רמת אמינות. נכון. והיא הכינה אותי לפוליגרף, כל התהליך הכנה לפוליגרף, והפוליגרף עצמו. כל התהליך הזה בעצם קרה ביחד איתה. ושם הכרנו. שם הכרנו, אתה יודע, אז כשאתה מכיר בן אדם, ואתה פתאום, מה שנקרא, יש את הקליק הזה, וזה עובד טוב, אז יש לך חיבור רגשי עמוק, ואתה מאמין בזוגיות הזו. איך הבנת שהיא אחת? מה הרגשת? זה מעניין לשמוע. וואו, מה הרגשתי? איך אתם מבינים שזאת האחת שלי, זהו. אני רוצה להיות מחויב. לא ידעתי שנגיע לשיח. מחויב, אחי. תשמע, זה רגש גבוה בהתחלה, אתה יודע, יש את ההתאהבות בהתחלה, אפשר לדבר על זה הרבה, אבל בסוף יש לך את הרגש הגבוה בהתחלה, קשה לשם רגש גבוה לאורך זמן. בסופו של דבר, זה לא שאתה מתרגל, אבל אתה מבין שיש לך פה פרטנר טוב. זה הכל כמה נופל על פרטנר טוב, על תקשורת טובה, כמובן מיניות ועוד הרבה דברים מסביב, אבל
זה כאילו באמת, יש כאילו את התחושה הזו, שאתה עם הבן אדם הנכון, שהוא מבין אותך, שהוא איתך, שהוא פרטנר טוב, להתקדם איתו דרך, בחיים בכלל, יש את המשיכה, יש את החיבור, אתה מרגיש שהבן אדם מבין אותך, שהוא איתך, אתה לא מרגיש את הצורך לחפש במקום אחר. אני היום לא מרגיש את הצורך עכשיו, בוא נלך נחפש בחורות. יש לי את הפוקוס שלי בעסק, אחרי בקושי זמן לעצמי ולעסק יש לי. כאילו, זה לא חסר לי. אני בטוח שאם הייתי אגב רווק, שיושב באיזה דירת רווקים, ולא הייתי עושה כלום. עדיין היית ממוקד בעסק. לא, נניח שלא הייתי עושה כלום. אין עסק, עזוב. שכח מהעסק. אגב, גם אם היה רק עסק ועדיין הייתי רווק, כנראה שלא הייתי מחפש זוגיות יותר מדי. נכון. אולי משהו פעם ב', אתה יודע, אם זה בא, זה בא. אבל ברגע שאני מפוקס, זה פשוט הכל קם ונופל על במה אתה מפוקס. אם אני מפוקס עכשיו בלשבת בבית, לעשות ג'וינט, או לראות טלוויזיה כל היום, או לראות פורנו, או לראות שטויות, אז ברור ש החיים שלי הסתכמו בזה, ויהיה לי הרבה יותר קל, אתה יודע, בוא מחפש בחורות, רוצה עוד בחורות, כי משעמם לך במרכאות, או כי אתה מחפש את העיסוק. נכון. אתה מחפש את העיסוק. לא משנה מה תגיד, גם אם אתה רוצה להיות עם הרבה בחורות, זה עדיין צריך זמן פנוי לזה. ואם הפוקוס שלך הוא על זה, אז הוא לא במשהו אחר. נכון. אז היום כשהפוקוס שלי הוא בעסק, כאילו היום הקשב שלי מתחלק בין העסק, בין החברה, לבת זוג שלי, פעם בשבועיים, שלושה, אני נוסע למשפחה, אתה יודע, לראות אותם, עזוב רגע טלפונים אם זה שבוע, אבל לא יותר מדי, כאילו, בא, רואה אותם ומבקר. אז אני לא צריך יותר מזה. אתה מבין? כאילו החלל מלא באיזשהו מקום, והוא מלא בדברים הנכונים, טוב לי. אם אתה קם בבוקר, אתה מחויך, טוב לך עם הבן אדם שאתה נמצא בו, עם הפעולות, עם הדברים שאתה עושה בעסק או בכלל בחיים, אז הכל טוב. לכל אחד יש דברים שהוא רוצה לשפר. נכון. זוגיות אצלי זה לא אחד מהם. זאת בת זוג ראשונה שלך או שזה... לא, לא ראשונה, אבל בוא נגיד הבת זוג, הקשר הכי ארוך שהיה לי עד היום. והכרתם דרך הצבא? הכרנו דרך הצבא, זה לא ישר הלך לזוגיות. שם הכרנו, זה התפתח, והדייט הראשון, היה לנו חלק א', חלק ב', כזה סוג של... כזה, אתה יודע, נפגשנו לדייט ראשון, עבד טוב, היה טוב, וכזה, אני הייתי בזמנו עדיין גם בצבא, וכאילו, סוג שלא היה לי פוקוס לזוגיות ברמה קיצונית. אני בן אדם מאוד טוטלי. בן אדם מאוד טוטלי, גם היום בעסק, גם היום בכספים. היום אני חוקר את העולם של הכספים, חוקר את העולם של הפיננסים, את העולם של העסקים, מקצה לקצה, אני חי אותו. כשנכנסתי לזוגיות הזו, כביכול חלק ב', נקרא לזה שזה החלק הארוך, אנחנו מעל שנה ביחד, מאוד חששתי. איך אני אצליח לשלב, אם אני מצליח לאזן, אם אני אצליח להקדיש לזוגיות את מה שמגיע לה, לזוגיות, מה שמגיע גם לי בתוך הזוגיות. נכון. הרי אני לא רוצה להיות עם בן אדם, כאילו, היא לא סתם בבית כדי להיות בבית, אתה מבין? בסוף אתה רוצה להיות עם הבת זוג שלך, לצאת, אם זה דייטים, אם זה לבלות, אם זה עכשיו תאילנד, אם זה ים. אתה יודע, לצאת להיות ביחד, לצבור חברות משותפות. ואם הפוקוס שלי נמצא במקום אחד ואני טוטלי בו, יהיה לי מאוד קשה לשלב ולאזן. אני בן אדם שהוא מאוד טוטלי, קשה לי הרבה פעמים מאוד לאזן. אגב, זה החיסרון אצלי, האיזון, הבלנס. גם שגרת אימונים, לקח לי המון זמן לייצר שגרת אימונים, שגם היום זה בעיקר פעמיים בשבוע, לא יותר מזה, אבל גם זה היה לי מאוד קשה לייצר. לא כי אני לא שומר על הגוף שלי, ולא כי אני לא מטפח את עצמי ודואג לעצמי, אלא כי אני מבחינתי העסק זה העסק, והוא בפרונט. ועד שהוא לא רץ, מה שנקרא 100% בלעדיי, ומשפיע על מספיק אנשים, אני רואה השפעה כדבר אדיר, ככל שאני משפיע על יותר אנשים, יש יותר כסף. ככל שיש לך יותר כסף, אתה גם יכול להשפיע. חד משמעית מסכימים. על יותר אנשים. כסף שווה השפעה מבחינתי. עובדתית, אנשים העשירים ביותר בעולם, המשפיעים ביותר בעולם, לטוב ולרע אגב. כסף יכול להפוך אותך לטוב יותר או לטוב פחות. יש אנשים רעים שעושים דברים רעים עם הכסף שלהם, אנשים טובים, שתורמים ועושים פילנטרופיה ומשקיעים ומפתחים, ויש להם אולי כמה אינטרסים צדדים, אבל הם עושים דברים טובים סך הכל. נכון. סך הכל. ועד שאני לא שם, אני עדיין אהיה מאוד טוטלי על העסק. אני יכול להגיד לך היום זה 70-80% העסק, 20-30% הזוגיות. זה לפעמים מאתגר. אתה אמרת קודם. איך אתה פתאום העסק, ופתאום צריך לתת בראש על העסק, מה עושים ואיך עושים, אין מה לעשות. כן, להרבה בנות קשה לקבל את זה. גם אני שהייתי בזוגיות, והייתי מאוד ממוקד בעסק, והייתי עובד כל היום, והייתה באה, ורואה שאני עדיין על המחשב, אני עדיין עורך, אני עדיין עובד, הם לא מבינות את זה. לפחות הבת זוג שלי. נכון, אני חושב שבת זוג אחרת לא... כאילו, הבת זוג שלי היום, גל, היא באמת, היא גם ידעה לאן היא נכנסת, אתה מבין? היה שם תיאום ציפיות גם ברור, היא ידעה שהיא נכנסת לחייו של יזם, של מישהו שרוצה לטרוף, שלא עוצר, שלא עוצר. אני היום, גם באינסטגרם שלי, אני משתף בדרך שלי היום, לא משנה כמה כרגע, כן, העסק היום מייצר 6 ספרות בחודש, אני עושה את הדרך היום ל-7 ספרות בחודש, זאת המטרה שלי. ואני משתף בדרך הזו, ואני עושה הכל כדי שהדבר הזה יקרה, הכל, all in, לא משנה מה יידרש. ואם הבת זוג שלי מכירה את זה ומבינה את זה, וזה כבר בא בתיאום ציפיות, ושנינו יודעים איך לתקשר על הדבר הזה, אז אני לא רואה סיבה שזה לא יעבוד. לא רואה סיבה.
ואם אני ארגיש, אגב, שזה תוקע אותי, אני זה שיעצור את זה. ואז מה אתה עושה? איתך בעסק, אבל. זה הרוס, היא לא תוכל להסתכל עליך עוד פעם. צר לי להגיד את זה, צר לי להגיד את זה, ושוב, זה לא קשור אליה, אבל לכל מדם יש מחליף, ואתה יודע את זה, בסדר? לכל מדם יש מחליף, עם כמה שעושה את העבודה מדהימה, הכל טוב. היא גם יודעת שזה לא בהכרח לנצח, אתה יודע, יש לה עוד דברים אולי שרוצה לעשות בחיים, כאילו, מה זה אולי? יש לה. תראה, אתם בזוגיות ואתם מודעים שיש מצב שזה לא... מה זה מודעים? זה בתיום ציפיות, אני לא מצפה שהיא תהיה איתי לנצח בעסק. אם יהיה לה טוב, שתישאר, אם היא מצליחה לשלב עוד דברים, שתישאר, למה לא? שתישאר אפילו רק מנהלת סושיאל במקביל לזה שהיא עושה עוד דברים אחרים. ובוא נגיד עכשיו קרתה פרידה, באישי. לא יודע, קרה, נפרדתם, לא הסתדר. עכשיו אתה איתך בעסק, לא יודע, מביאה בן זוג חדש. מישהו אחר עכשיו, החליף אותי. איך אתה תסתדר עם זה בעבודה? אתה לא חושב שזה יפגע גם? קודם כל, היא לא תישאר בעבודה. אופה, זה משתנה. אחי, אני לא אשאיר את הבת זוג, את האקסיט כביכול בעבודה, כשהיא כבר לא... עצם זה שהיא אקסיט, היא לא תישאר שם. זה התפקיד הכי אינטימי וצמוד שיש היום. כאילו, אני חי את המנהלת משרד, לא כי היא הבת זוג שלי. כל מישהי אחרת שהייתה מנהלת משרד, זה תפקיד צמוד. אז אין ברירה. היא לא הייתה נשארת בתפקיד. אבל אז הפן האישי זה... כן היה בסוף מגיע. כן, שמה, אין מה לעשות, אחי. אתה אומר שאם לעשות. זה פרידה וזה משהו באמת קיצוני, אז אין ברירה. חייב לדעת... נכון, צריך לדעת, אי אפשר אחי להשאיר גרורה כזאת שתוקעת אותך, אחי, אתה כל לא מתעסק, זה בלתי אפשרי. אגב, אתה יודע, אנשים הם יותר רגשות מגברים, זה ידוע. חד משמעית. וזה יותר מהצד שלה, יותר מאשר הצד שלי, כן? אבל אני לא מגדיר את עצמי כבן אדם רגיש, לא ממקום כי אני קר, וזה פשוט, לא יודע, אני בן אדם כזה, סוג של אדיש להרבה מאוד דברים. קשה לרגש אותי, כאילו אני... מעטות הפעמים שאני זוכר שבכיתי אולי על כף יד אחת, וזה היה ברגעים באמת של מוות, כאילו דברים... קיצוניים. קיצוניים. וזה טוב, כי אני בעסק שלי היום בחברה, אנחנו... כל הפעולות שקורות היום, שאני מכווין אותם, גם עם הלקוחות, אני פועל במקום מאוד מאוד קר ומגובה מספרים. אני בן אדם של מספרים. האם זה מגובה לי במספרים? כן או לא. כן או לא. האם זה כדאי לי כלכלית? כן או לא. האם זה רווחי לי? כן או לא. לא רווחי לי, לך הביתה. זה המתכון. אני היום מודד גם את השעות עבודה של הבת זוג, של גל ושל היועצים. אם כדאי לי להחזיק אותם, אני משאיר אותם. אם זה שוחק לי את אחוז הרווח, ובפועל מונע ממני ליהנות מהפירות של העסק, ומכל הזמן, אנרגיה וכסף שהשקעתי בו, אני לא רואה תוצאות שאני רוצה לראות, אז אני שם קאט. ואני יוצר, זה ממקום קר, כי אין ברירה. אין ברירה. לא היו ריבים תוך כדי השנה הזאת שעבדתם ביחד, שגם הגיעו למקום של העסק? יפתיע אותך אולי, אנחנו כמעט ולא רבים. יש את הוויכוחים הקטנים, אתה יודע, פה ושם, אבל אנחנו לא רבים. לא זוכר שלנו איזה ריב עכשיו, דיזאסטר כזה, שאתה כאילו, מה שנקרא, מתנגח. אני לא בן אדם כזה. אני לא בן אדם, אני גם יודע מראש למנוע את הסיטואציה, לא במקום מתחנף, לא במקום של כלום. מראש אני יודע למנוע את הסיטואציה. כי אני מאמין בלדבר על, אגב, גם אי, שוב, אני חוזר לנקודת ההתחלה. זה קם ונופל על תקשורת. אם אתה יודע לתקשר עם בת הזוג, זה יעבוד, אם לא, אז לא. אז אנחנו כמעט ולא רבים. יש, אתה יודע, את הוויכוח הקטן, לא, אי הסכמות. אבל לא עכשיו ריב של מישהו קם והולך, או מישהו צורח על מישהו. זה לא קורה. זה לא קורה. כי אנחנו יודעים לנהל את הדברים טוב, עוד לפני שזה מגיע לשם בכלל. וכשאנחנו חוזרים רגע לעניין המשרה, בסוף אתה גם רוצה שיהיה לך סיסטם, שיהיה לך תכנון לדברים. דיברנו על זה שהיא עובדת בחוזה. נכון. החוזה מחייב אותה להכשיר את העובד הבא. זאת אומרת, גם אם היא עוזבת, היא חייבת להכשיר את העובד הבא. גם אם משהו קרה בזוגיות, אין ברירה, היא תצטרך להכשיר את העובד הבא. היא לא תרצה לעשות את זה, תהיה פה בעיה, עוד פעם, לא כי זה עוד פעם ממקום קר. יש חברה ויש אופק. אני יודע להבדיל. החברה היום משלמת לי משכורת. ומבחינתי זאת החברה וזאת הבעיה של החברה. החברה משלמת לי משכורת. אגב, היא חייבת לי היום כסף, החברה. הזרמתי לשם איזשהו סכום כסף מהחשבון האישי. נכון. בזמנו, משהו שהייתי צריך כאיזה פיק, לאיזה משהו. וזה עכשיו כסף שאתה יכול להוציא ב-0% כן, זה נקרא, מס, זה נכון? נקרא, זה נקרא חוז, חובה וזכות. בעצם החברה, אני יכול לקחת ממנה כסף, יכול לקחת ממני כסף, אחד חייב לשני. נכון. מתקזזים על זה, מסתדרים. מסתדרים. אבל אם בסוף קורה משהו, אירוע מהסוג הזה, אני צריך להביא מנהלת משרד חדשה, אז נכשיר אותה כמו שצריך. יש סיסטמים, יש נעלי עבודה, ויש תיק הכשרה, קיט הכשרה ברור, ויהיה בסדר. זה יהיה קשה. אבל שוב, אני לא בונה עליה לנצח בתוך החברה. אם לה יהיה טוב, ולי יהיה טוב, נמשיך. אם לא יהיה לאחד מאיתנו טוב, נדע לעשות סטופ. מה אתה מחפש בבת זוג? מה זה הבחורה האידיאלית בשביל אופק? וואו. חושב שאני דווקא אתחיל בזה שכאילו אני שומע לאחרונה הרבה אנשים שמדברים על איך יכול להיות יזם, בעל עסק שהיא עם שכירה או כאילו זה לא אותו מיינדסט, זה לא אותה מנטליות, זה כאילו... שמעתי את זה. זה כאילו נאמר הרבה ברשתות לאחרונה ואני חייב להגיד לך שדווקא
זה שאנחנו שנינו הפכים בעניין הזה, זאת אומרת שאני היזם והיא לא היזמת לצורך העניין בתוך הדבר הזה, זה דווקא מה שעושה לנו טוב, וזה מייצר איזושהי הרמוניה. נכון. לא כי אני אומר, היא האישה בבית, מנקה ועם הילדים, לא, היא גם, היא עושה, והיא לומדת והיא עושה דברים ומתפתחת, אבל אנחנו שונים. ודווקא ההבדל הזה, השוני הזה בינינו הוא מאזן. הוא מייצר איזשהו בלנס. והרבה אמרו לי, כאילו, איך יכול להיות שאתה בזוגיות עם מישהי שהיא שכירה? עזוב שהיא שכירה בעסק שלך, אבל היא שכירה במיינדסט כביכול. כביכול. אבל עוד פעם, זה התקשורת, ובסוף אני מחפש מישהי שתהיה לי את התקשורת טובה. תקשורת טובה, שתהיה שם משיכה מינית, כי אין מה לעשות, זה מניע הכל. אתה יודע, אנחנו גברים, וגם נשים בסופו של דבר, יש להם את הצרכים שלהם, אבל גברים יותר. אתה יודע את זה. תיזהר, שאני לא אשים לך את המשקפי שמש, אנשים פה יתעצבנו. אתה תבין קצת איך מה אני חווה. בסדר, תשמע, בסוף, בואו, אנחנו מדברים פה עובדות, אנחנו לא באים לתת פה תיאוריות, כאילו, עובדות בשטח, כאילו, אתה יודע, יש עדיין נשים יותר מיניות, יש נשים שהן יותר מיניות מגברים מסוימים, זה כן, תמיד יהיה. לא, נשים יותר מיניות רק ברגע שהן נכנסות לזוגיות ומאוהבות במישהו. אם אתה נכנס לזוגיות עם מישהי והיא פחות מינית ממך, זה בעיה. אבל אם אתה נכנס לזוגיות עם מישהי, אתה רואה שאתה לא מצליח לעמוד בקצב שלה, אתה בזוגיות מושלמת. זה אומר שהיא מטורפת עליך. נקודה מעניינת מה שאתה אומר. שים לב לזה. בחורות ברגע שהן נכנסות לקשר ולאהבה ובאמת נפתחות למישהו, חביבי, אתה לא עומד בקצב. התחלת אותה. אתה לא עומד בקצב, אחי. אז זה גם איזה נורה אדומה שאני אומר לאנשים שקצת התעצבנו עליי, שאמרתי את זה, שאם הבחורה לא נותנת לכם מתי שאתם רוצים, או נגיד סתם, היא לא יוזמת את זה יותר מדי, ואתם מרגישים שהיא לא עומד בקצב שלכם, יש פה משהו שצריך לשים לב אליו. כי בחורה נהנית מזה, ייצור רגשי. שהיא רואה אותך נהנה, ושאתה מסופק ואתה מרוצה, שמע, זה עושה את העולם, אחי. כן, תשמע, בסוף מיניות זה דבר שהוא קריטי בזוגיות, וצריך לדעת לשמר אותה, ואת הלהט. הלהט לא יכול להיות הלהט של ההתחלה, ואז הוא נעלם. זה צריך להיות, להישמר לאורך זמן, אין ברירה. אז זה בעיקר, עוד פעם, זה התקשורת, זה גם המיניות, זה גם באמת היכולת של בת הזוג. אני לא צריך היום דחיפה מאנשים. לא אגיד לך עכשיו, שומע, וואלה, ריין, אני צריך עכשיו בעיטה בתחת. מישהו שייתן לי מוטיבציה, אני לא צריך. כולם צריכים מאמנים, כולם צריכים יועצים, אני מאמין בזה מאוד. נכון. אבל אני לא בן אדם שצריך בעיטה בתחת. אני קם ועושה. שוב, משמעת עצמית, אני חוזר לעניין הזה. אני קם ועושה. אבל זה שאני קם ועושה ויש לי משמעת עצמית גבוהה, ויש לי גם בת זוג שהיא דוחפת מהצד שלה, זה עוד מנוע צמיחה. עוד מנוע צמיחה, כי אתה גם ככה קם. יש לי בקרים, אני עכשיו שוב, אני לא מאמין בלקום כל בוקר ב-5 בבוקר, אבל אני הרבה בקרים כן קם ב-5:30 בבוקר כדי להספיק הרבה דברים. אני לא מאמין של כאילו, חייב לקום ב-5 בבוקר, כל הבלבולי מוח, אני לא מאמין בזה. אני מאמין בכן תקום מספיק זמן לפני, תספיק דברים לפני שאתה מתחיל להיכנס ללופ. נכון. אם אתה באספק טוב, גם קום ב-9 בבוקר. לא כל בוקר, אבל השאלה אם הספקת את כל מה שאתה צריך. אני בספק אם בן אדם קם ב-10-11 בבוקר, והוא מספיק את כל מה שהוא צריך, גם אימון וגם דברים אישיים וגם את העסק, והוא כנראה יכול יותר. ולא לבזבז את הזמן בשינה. אבל אם לי קשה עכשיו לקום באיזה בוקר ספציפי, כי הלכתי לישון מאוחר, כי לפעמים אני הולך לישון מאוחר וגם קם מוקדם, ואני מקבל את הדחיפה מהצד שלה, גם היא נשארת לישון, אבל היא קם מהשעון מעורר שלי, ונותנת את הדחיפה כי היא מזכירה לי גם למה זה חשוב לי, זאת אומרת, נותנת את הפוש הזה, אז זה תמיד יכול לעזור. כי להזכיר לעצמי כמה חשובה לי הצלחה ומה אני רוצה להשיג, אני יכול. אבל אם יש לי עוד צד, עוד פה שאומר את זה, זה הרבה יותר טוב. זה מגבר. זה בונוס מעולה, אתה אומר לזוגיות. זה מגבר. מה אתה אומר על 50-50? בוא נדבר על זה קצת. תסביר. עכשיו אתה בדייט, בחורה. אוקיי. דייט עשירי, דייט, לא יודע, 12, יוצאים למסעדה. מה, רבקה, שולפת את האשראי? רבקה שולפת את האשראי? אשראי, אין אשראי. או שאופק משלם הכל. תראה, אני יודע שאתה אולי לא בהכרח מסכים איתי ותכף נדבר על זה, אבל דייט ראשון, אני כן מאמין בלשלם. אני כן מאמין בלשלם. לא מהמקום של אני הגבר, אני מעל האישה, אלא מהמקום של רגע באמת, כאילו, עזוב שזה משהו שהוא סוג של, הוא מולד, הוא אבולוציוני, כן? אבל בסוף, אתה יודע, אתה גם הזמנת. כאילו, לרוב הגבר מזמין לדייט, לרוב. עזוב שנייה שיש נשים שמה. אני אומר, אתה כבר הזמנת, זה יותר בא מהמקום של אני כבר הזמנתי, אז אני משלם. לאורך זמן, לא מאמין בזה. לא מאמין בזה, זה כמובן תלוי במצב הכלכלי של הצד השני גם. זה תלוי. אני מכיר לא מעט מערכות יחסים, שהגבר מממן את האישה מקצה לקצה, 100%. אני לא מאמין בזה. אני כן מאמין בחלוקה, לא בכך שוויונית, אבל כן חלוקה כלשהי. גם היום דיברנו על הזוגיות שלי, ואנחנו נמשיך לדבר עליה כנראה כדוגמה. בסוף, יש פעמים שאנחנו יוצאים למסעדה, אם זה מסעדת יוקרה, עכשיו אני יכול להיות זה שמשלם, אבל יש פעמים גם שאנחנו נשתתף, ויש פעמים שזה, זה כאילו, אין פה איזה כלל ברור. אין פה איזה כלל ברור, זה יותר גם תבין עוד פעם, אני מזכיר לך כמה כסף אני מושך מהחברה, לא הרבה.
נכון. לא הרבה. למה? עוד פעם, כי אני ממשיך לפתח את החברה. מבחינתי החברה היא החברה, הרווח של העסק הוא לא הרווח שלי. הרווח של החברה הוא לא הרווח שלי. צריך לדעת לעשות הפרדה. ומבחינתי, אני כרגע שכיר בחברה של עצמי שעושה 9,000 שקל. עכשיו בוא נשאל איזה סגנון חיים אני יכול לחיות. והאם אני יכול להרשות לעצמי להזמין את הבת זוג שלי כל פעם למסעדה. ומסעדה יקרה. כן או לא. יש להם הולדת באוגוסט, אז כזה אני סגרתי כבר את הכרטיסי טיסה, סגרתי לנו את תאילנד. אבל אם לא הייתה להם הולדת באוגוסט, אז כנראה שהחלוקה הייתה טיפה שונה. לא הייתי משלם את כל הפרוצדורה. הכל תלוי מקרה בסופו של דבר, ואני כן מאמין ב... אני כן מאמין באיזושהי חלוקה, ולא לתת מה שנקרא, כאילו בוא, אתה לא צריך כל הזמן להוציא את הכסף שלך, בוא גם, האישה צריכה להבין שאתה גם בונה, בונה להם עתיד משותף, אם זה כמובן הולך למקום רציני. נכון. אתה יודע, בסוף אני אומר, הייתי רוצה לצאת יותר, ליותר דייטים עם הבת זוג שלי. יש לנו פעם בשבוע, כל שבוע אנחנו יוצאים פעם אחת במינימום. יותר, פעם בשבוע. הייתי רוצה יותר. הייתי רוצה לעשות עוד דברים משותפים. אבל הקרבות שאני עושה היום, אני יודע למה אני עושה אותם, והיא גם מבינה אותם, וגם אני מבין אותם. נכון. והייתי רוצה כל פעם ללכת למסעדת יוקרה, כי אני חולה על אוכל, אוכל טוב. אבל אוכל יוקרה דווקא? לא, מה זה במקדונלדס? לא, מה זה יוקרה? פיצה. מקדונלדס, אנחנו אוהבים מקדונלדס, אחי, אנחנו מזמינים הרבה, אוכלים הרבה מקדונלדס. אין לי בעיה עם מקדונלדס. אבל, אתה יודע, לפעמים בא לנו ללכת לאיזו מסעדה טובה. בא לי, אני אוהב את האווירה, אני אוהב את הפרסטיג', אני אוהב את זה. אבל אני לא עושה את זה הרבה. תסתכל עצי בסטורי, תסתכל עצי בפעילות. אין לי אורח חיים מפונפן. אני לא משדר יוקרה ו... הדבר היחיד שיוקרתי אצלי זה כבכל המשרד, קומה 23, נוף פצצה ומרפסת. אני לא בא לשדר את היוקרה הזו. זה לא מעניין אותי. אנשים באים אליי לא בגלל יוקרה, לא בגלל רכב יוקרה. הם באים כי הם מאמינים בי, במה שאני יודע לייצר להם, במה שאנחנו יודעים לייצר להם, בזה שאנחנו יודעים להשאיר להם יותר כסף בכיס. יודעים לפתח אותם, גם אישית, גם עסקית. ויודעים לאפשר להם ליהנות מהפירות של העסק בקצה, בקצה, בקצה. ולכן אני לא רוצה לשדר את היוקרה הזו. אז פעם ב, אנחנו הולכים למסעדת יוקרה. פעם ב. הייתי רוצה יותר. אבל זה ויתורים שאני מוכן לעשות עכשיו. אז לשאלתך, ואני אסכם רגע את הדבר הזה, דייט ראשון. משלם. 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 אלא אם כן, לקחה אותך למסעדה של 2,000 שקל, סתם. ואז זה בעיה. כן. גברת, שלפי את האשראי. רבקה, שלפי את האשראי. אני אלך לשירותים רגע, נפיל אותך פה. אני אברח. למה, אתה לוקח למסעדה בדייט ראשון? לא, האמת, הדייט הראשון שלי ושל גל היה בים. בים. בקבוק יין. כן, נורמלי. אני מת על הים, אחי. לא, לא, לא. אני אוהב את הים. פחות. אז אנחנו לא נסכים. לא סובל את הים. בסדר. אני אוהב את הים, אחי. אתה יודע, דייט ראשון, אתה... אתה אוהב להיכנס לים או את החוף שלה? לא, לא, לא. בכלל לי את הים. תן לי אחי לשבת, אני יש ימים ימי שישי שאני הולך זמן פיתוח עסקי, הולך יושב בחוף ים, עם המחשב כאילו, לא על החול, כדי לא לקחת את המק, אבל אתה יודע, יושב באיזה עמדה הכי נחמדה, עובד. זמן מחשבות. אז דייט ראשון אמרתי, שלם. בהמשך זה גם תלוי לאן הקשר הזה מתפתח. אני היום וגל גרים ביחד. אתה גר ביחד עם הבת זוג שלך או לא? זאת גם שאלה, אגב. לא. כי הוא לא יצא לי, לא. גם לא חושב שיצא לי. אני חושב שצריך להיות הפרדה מסוימת, ואת הגעגוע הזה, ואת המרחב הזה אחד לשנייה. מבין מה אתה אומר, אבל בסוף אם אתה במערכת יחסים, נקרא לזה, כן, תשמע, זה מייצר געגוע. לא לכולם זה מתאים. נכון. לא לכולם זה מתאים. אני גם לא חושב שהגעגוע הוא זה ששובר. כאילו, אני אשים אותי עכשיו במצב שאנחנו מופרדים. אתה יודע, יהיה געגוע, להגיד לך עכשיו שאני אקרוס מרוב געגוע? כנראה שלא, אבל, אתה יודע, תלוי גם כמה זמן. אם אתה חודש לא רואה את הבת זוג שלך, נו באמת, איך אתה יכול לנהל היום תקשורת רק טלפונית, רק בזום? אתה גם צריך את הקרבה, אתה צריך את החום, אתה צריך את האהבה הזו. נכון. צריך לייצר פה איזשהו מינון, הכל עניין של מינון. גם בחיים, גם בעסקים. כאילו, לא, אני אתן לך דוגמה, נגיד סתם אם יש לי בת זוג ואני עובד מהבית, ברגע שתהיה לי בת זוג והיא תעבור לגור איתי, אני אדאג להשכיר משרד. אני אדאג להפריד, זאת אומרת, יש לי אזור עבודה ויש לי אזור שהוא בית. אני לא אערבב בין השתיים. כן. זאת אומרת, אם יש לי בת זוג בבית, אני לא אעבוד כשהבת זוג בבית. אני אפריד. אז זה אני מדבר. זאת אומרת, שאם אני כל היום בבית, ומדי פעם אני קם עם הבוקסר, וראה את התחת ומכין לי קפה והיא פה בסלון, פחות. איך למשרד שלי? אחזור בערב. שם תהיה עם בוקסר. שם אני עם הבוקסר, לא פה בבית. וזהו, כאילו ככה אני רואה את זה. זה כל אחד והריה שלו ואיך שהוא רואה את הזוגיות שלו. הייתה שאלה שרציתי לשאול, וואי, זה ברח לי מהראש. בוא נגיד לדוגמה. עכשיו אתה מרוויח, בעזרת השם, 1,000,000 שקל בחודש, נטו. היא מרוויחה 20. אתה נותן לשלם או לא נותן לשלם? לא חושב שאני אתן, לא, לא, אין למה. אתה מבין? אין למה. אז אתה אומר שכאילו במצב כרגע הנוכחי, וכל עוד אין לכם באמת המשאבים לעשות את זה, אז אפשר לאזן. אני חושב שזה הכל עניין של עלות תועלת, והאם פוגע או לא פוגע. השאלה היא האם פוגע או לא פוגע, ואני אסביר. אם אני עכשיו מזמין אותה כל פעם לכל מסעדה, האם זה פוגע לי בתוכנית או לא פוגע לי בתוכנית? והתשובה היא כן. אם אני אזמין אותה 100% כל פעם לכל מסעדה, ו-100% אשלם כל פעם,
זה יפגע לי בתוכניות חד משמעית. יפגע לי בתוכניות. אני מכיר היום הרבה, נקרא לזה בני זוג לשעבר של נשים, שהיו הבנות זוג שלהם לשעבר, מערכות יחסים שהסתיימו, כי וואלה, הגבר מלכתחילה, כאילו, היה לו מאוד מאוד קשה עם ה... נקרא לזה, על לממן את הצד השני. העלויות. העלויות. כי אנשים, יש נטייה לאנשים, שאלה עכשיו בן אדם, כן, זוגיות זה יקר, צריך לצאת, צריך פה, ואתה צריך לפנק אותה, ומתנות, ועניינים. הכל בסדר. בוא, אתה לא רוטשילד, אתה לא עכשיו איזה... צריך לממן את האישה שלך מקצה לקצה. תפנק אותה, הכל טוב. אבל אתה יכול לקנות לפרחים ב-100 שקל, או פרחים ב-300 שקל. כאילו, זה הצעדים, זה ההחלטות הקטנות האלה, אתה מבין? התזרים מזומנים. צריכים לבדוק את זה, זה גם חלק מזה. חד משמעית. אחי, היום אני מנהל, וכל הלקוחות גם שלי, וכל בן אדם שעכשיו מאזין לנו, אני ממליץ לכם, לנהל גם תזרים מזומנים אישי, גם תזרים מזומנים עסקי. שני צירי זמן נפרדים. מה קורה איתי באישי מראשון עד ה-30-31 בחודש, ומה קורה איתי בעסקי מהראשון עד ה-30-31 לחודש, תלוי בחודש, 29, לא משנה. מה קורה איתי גם פה וגם פה? ולראות שיש לי עוגנים, זמנים גבוהים שבהם כסף נכנס ויוצא. ואני לא מפזר אותו סתם. למשל, כל שני ועשירי לחודש כסף נכנס ויוצא, גם באישי וגם בעסקי. שני תאריכים שאני דופק בהם דין וחשבון. תאריכים שבהם אני מבין שאני צריך מה שנקרא לדפוק דין וחשבון. האישי דופק דין וחשבון לחברה, והחברה לאישי, כי היא צריכה לשלם לה. זמני מזכורות, זמן הורדת אשראי, זמן כניסת סליקת תשלומים, הכנסות. בסדר? העוגנים האלה הם חשובים. וצריך נהל סדר, גם בעסקי וגם באישי. ואני היום יש לי תקציב, אין לי תקציב עכשיו כמה בדיוק למסעדה, אבל יש לי תקציב ביתי כללי לכמה אני מוציא בבית בחודש. יש לי אותו. יש לי תקציב כמה אני מוציא על רכב. כמה אני מוציא על קניות מזון וכמה אני מוציא על אוכל בחוץ. יש לי הפרדה בין הדברים. וגם כמה אני מוציא בעסקי על כל דבר ודבר. וברגע שיש לך תקציב ואתה עובד עם תזרים מזומנים מתוכנן, אתה גם יכול לתאם ציפיות. החודש אנחנו הולכים לשתי מסעדות. זה לא במקום של קמצנות. זה הקרבה עכשיו. אנשים לא מוכנים להקריב. נכון. ולדעתי זה יסכן לנו טוב את כל מה שדיברנו פה היום. אנשים פשוט לא מוכנים להקריב, הם לא מוכנים להקריב לטובת למידה של דברים שהם לא יודעים, ללמוד על כסף, הם לא מוכנים להקריב לטובת זוגיות טובה, הם לא מוכנים להקריב לטובת ההצלחה שלהם, והם לא מוכנים להקריב את הזמן, את ההנאה העכשווית. אנשים רוצים ליהנות כאן ועכשיו, רוצים הכל מהר, אנחנו כבר... זה פשוט הזוי, כאילו אנחנו במציאות שאנשים פשוט דפוקים. אנשים רוצים כאן ועכשיו, הכל נראה מאוד מהר, כולם רואים באינסטגרם, אנשים מהר מאוד, מקשיבים את החלומות שלהם, נוסעים על רכבי יוקרה, וואו, איזה כיף, בא לי עכשיו, עכשיו, עכשיו. מהר, מהר, מביאים רכבי יוקרה בטיימינג הלא נכון. זה לוקח זמן, והם לא יודעים את זה. מפוקסים, עסוקים באחרים. היה לי כבר מקרה של לקוח שאני מאוד מאוד אוהב, הוא איתי תקופה ארוכה, ואין לי בעיה לשתף גם במקרה הזה, שרצה מאוד להביא איזה רכב יוקרה מסוים. מה זה יוקרה? רכב של כמעט 300,000 שקל. רכב יוקרה. והוא התעקש. חודש וחצי, חודשיים, מתעקש, מתעקש, מתעקש. אופק, תעזור לי להביא את הרכב. אני אומר, תקשיב, כלכלית זה לא נכון, אני מראה לו את כל החישובים. תזכור, אני בן אדם, אני מראה מספרים. אני לא מדבר מהבטן. האם זה כדאי כלכלית או לא? חשיבה מאוד קרה, מה נכון לעסק ואיך נכון לפתח את העסק ואיך נכון לפתח את אותו בן אדם, בעל העסק. ואני מראה לו הוכחות בשטח ללמה לא נכון לו להביא את הרכב. אבל אחרי תקופה, הוא אומר לי, תקשיב, אני חייב את הרכב, כאילו, אני צריך אותו, זה יעזור לי מאוד, וזה עסק טוב, כן, הוא עושה כסף. אומר לי, אני צריך את האוטו, זה חלום שלי שאני רוצה להגשים אותו. הבנתי שטוב, אני לא רוצה להתווכח איתו. הבנו איך כן עושים את זה. עם הכי פחות נזק. למרות שלא המלצתי לו, בסוף כן, כי הוא מקבל ההחלטות. אני לא מקבל החלטות עבור בעלי עסקים. אני ממליץ. אני גוף מייעץ. אני גוף ממליץ. אבל הוא בחר שכן לעשות את המהלך הזה. ולא להמתין עוד טיפה זמן עם הטרנטה שהייתה לו. או לקחת משהו בביניים, בין הטרנטה לבין הזה. זה היה 10. אתה מבין? אז אנשים פשוט רוצים הכל כאן ועכשיו. ואני מבין את הרצון הזה של עכשיו בוא נעבור למגדל יוקרה, עכשיו בוא נביא רכב יוקרה, בוא נהנה מהחיים, אבל יש שלבים לכל דבר. זה מדרגות. אם תדלגו על מדרגות, זה כמו לדלג שלבים בבית ספר. אתה פתאום מגיע למקום שאתה לא מכיר. אתה יכול להתרגל אליו. אתה יכול להגיד, טוב, אם שמתי לעצמי עכשיו התחייבות שכר דירה 15,000 שקל בחודש באיזה מגדל יוקרה, הוא יניע אותי לפעולה. לא מסכים עם זה. אז גם אני לא. אני בעד לפתח תודעה חזקה, לבנות התפתחות אישית דרך עבודה בידיים. למה אני צריך את הדוחפים האלה, את זה שיש לי 15,000 שכירות, מה שנקרא חוב בעצם, שמניע אותי לפעולה? למה אני לא יכול לנוע לפעולה בלי החוב? כאילו, זה עניין של ביצה ותרנגולת, מה בקודם? מה בקודם? ביצה, תרנגולת. האם אני יודע לייצר לעצמי היום את הדלק, את הדרייב, לבית שאני רוצה לגור בו, או שאני חייב את הבית הזה קודם כל כדי לייצר את הדרייב, לשלם אותו? האם אני קודם כל מייצר את החובה, או קודם כל מייצר את הנכס, או קודם כל את החובה?
נכון. זה התחייבויות. זאת שאלה. יש אנשים שמעדיפים קודם כל התחייבות, ומזה הם בעצם נגררים לפעולה שמובילה אותם לייצר עוד נכסים. ויש כאלה שצוברים את הנכסים קודם כל, ואז התחייבויות. וזאת הגישה הנכונה בעיניי. קודם נכסים, ואז התחייבויות. יש התחייבויות שהן מחייבות אותך בדרך כדי להגיע לאותה נכסים. למשל, השקעה בעסק. לקחת הלוואי צריך גם של 100,000 שקל, ולהשקיע בשיווק אם אתה מאמין בזה. אם אתה מאמין בזה. במקרה הגיע לי איזשהו מכתב לפני חצי שנה הביתה, לבית באפולה. כי הייתי בבנק אחר, ויותר מחצי שנה. הייתי בבנק אחר וזה, אמא שלי ראתה את המכתב, אני קיבלה ממני אישור בכללי לפתוח את המכתב כדי להגיד לי, כדי להציק לי רק אז. כי אני לא אוהב לראות מכתבים. תגיד לי מה זה. והיא ראתה שלקחתי איזושהי הלוואה מסוימת. היא אמרה לי, תגיד לי, אתה רציני? זה לא מפחיד, זה לא פה, זה לא שם? אמרתי לה, לא, אני מאמין בעצמי. אני מאמין במה שאני עושה. הכל טוב, טוב. אז כאילו, זה עניין גם שאיך אתה תופס חוב. אני תופס חוב כדבר טוב כשאני יודע מה אני עושה איתו. נכון. שיש לך מקום מכוון, ויש לך מטרות, יש לך יעדים. נכון. טוב, אופק, בוא תגיד לאנשים איפה אפשר למצוא אותך, אפשר לחפש אותך. טוב, מוזמנים לחפש באינסטגרם, איץ, מקף תחתון, אופק לוגסי. בואו לאינסטגרם פשוט, כל קורה שם, שם תגיעו לעוד פלטפורמות ותכנים שאני מייצר היום. 13,000 עוקבים לא טועים, אנשים שבאו ללמוד, לקבל ערך. זהו, כל התוכן שם, כל בפנים. אני הייתי איתך מאוד אופק, למדתי המון. חברים, לייק, סובסקרייב, אפילו פעמון, כל הכישורים למטה. תודה רבה שהייתם אופק. יאללה אחי, שמחתי מאוד. בכיף.